כעת אנחנו רוצים להגיד שלום ליערה זרד, הישר מכנסת ישראל. יערה, שלום. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. אנחנו כאן במשכן הכנסת. זמן כנסת, מתחילים. גיל ביילין, שלום. שלום, שלום. אתה איתנו היום בשידור, מלווה אותי בשידור הזה. איזה כיף. אז כמובן שנדבר על ועדת כספים, על המענקים. נדבר גם על לימוד סוער שהיה אתמול בין השר דודי אמסלם לבין השר אבי ניסנקורן, ועוד נושאים ככל שיותר לנו הזמן, המון עניינים פוליטיים, כן? אתמול כל התרחיש הביטחוני המאוד מסוכן של לשמחתנו הצהל בלם אותו, ואנחנו ראינו תוצאה מאוד טובה, וראינו שיתוף פעולה בין ראש הממשלה נתניהו לבין שר הביטחון גנץ, זה רק שם. אז זה כמעט היה נוסטלגיה, אני שומע מהדברים שלה, חזרה לשגרה. חזרנו לשגרה מאוד, כן, יחסית מהר. תשמע, כי בסופו של דבר, השיתוף פעולה הזה לא קיים בפוליטיקה, בשטח, גם בכל מה שקורה עם התנהלות הקורונה. ידברו איתנו עם חברי כנסת גם מכחול לבן. האמת שגם הסיעות החרדיות, כי הם בסוף לשון המוזניים, ומאוד מעניין לשמוע את העמדה שלהם בנוגע לכל הדבר הזה, האם הם סלחו כבר על עניין חוק טיפולי ההמרה או עוד לא? הם אבל... מקבלים, התבשרנו היום, תוספת בשביל לסלוח. מה זה הם? הם, זה החבר'ה של גפני, זה גם החבר'ה של טיבי אגב, שזה בסדר גמור, אבל אני לא חשבתי שזה... גפני דואג למפלגות הערביות או לא אזרחים ערבים? גפני וטיבי קיבלו צ'ופר גדול היום מראש הממשלה נתניהו. אז אנחנו נעסוק בזה בהמשך גם, אבל נגיד ככה, מה שעלה בוועדת כספים היום, שככל הנראה הממשלה תאשר שעד הילד הרביעי, כולל הרביעי, יהיה מענק בסך 500 שקלים לכל ילד, על הילד ה-50, 250 שקלים נוספים, על הילד ה-60 והלאה, תוספת של 100 שקלים לכל ילד, זה בנוסף לכל השיח שהיה כבר בשבועיים האחרונים על המענקים. שזה בסדר גמור לדעתי, רק שהיה צריך לתת את זה גם ליוצאי צבא, גם לחיילים שהשתחררו עכשיו. רגע, אני קצת לא מבין, אם כבר פתחת את הדיון הזה, אנחנו נראה גם את הקטעים מוועדת כספים יותר מוכר, אבל אם כבר פתחת את הדיון הזה, מה הבעיה, אתה אומר שזה למען החרדים ולמען הערבים? לא. אוקיי. אני אומר שאין לי בעיה, וזה טוב, וצריך לתת, ובתקופה כזאת צריך לשחרר כסף, ומי שיש לו הרבה ילדים צריך יותר כסף. אני רק חושב שיש פה אפליה, ואותה צריך לתקן. שמה? בגלל שאם אני היום בחור בן 21 שיצאתי מהצבא, או קצין בן 25 שיצאתי מהצבא, אני לא מקבל איזושהי תוספת. ולחבר'ה האלה שעשו צבא ועבדו קשה, ועכשיו נתנו את השנים הטובות שלהם והחזקות בשביל המדינה, אני חושב שאותם, קודם כל, ראש הממשלה צריך לצ'פר. אז תראה, קודם כל הם מקבלים, כלומר, הם מקבלים בשביל אותם רווקים. את הבסיס. את הבסיס, נכון. אבל השאלה שלי כזאת... הם היו מספיק בבסיס, עכשיו מותר להם לקבל מעל הבסיס. השאלה שלי כזאת. קודם כל, צריך להגיד, מה שרצו שיהיה דיפרנציאלי לא עבד. יש גם מענקים כמובן לחיילים משוחררים, חיילים בודדים, זה דברים שניתנו בנפרד, זה לא קשור לזה. אבל מה שהיה ניסיון לדיפרנציאלי במשך חודשיים וחצי לדעתי, לא עבד מספיק טוב. למה לא מספיק טוב? כי מתוך תקציב מסוים שהקצו ממשלת ישראל, ראש הממשלה, שר האוצר, משרד האוצר העביר, ודיברנו על זה בשידורים, לדעתי עשרות פעמים. משרד האוצר העביר סכום נמוך יותר. וראינו, וראש הממשלה צריך לדפוק על שולחנות וגם שר האוצר, אבל באופן עובדתי, אם אתה רוצה לקיים הליך, הכסף לא עובר. ולכן ראש הממשלה הביא את תוכנית המענקים, ולכן כל הסיפור. עכשיו אני שואלת, מענק למשפחות מרובות ילדים, זה דווקא מסייע לחברה החרדית והחברה הערבית? כן, וזה בסדר מבחינתי. אבל לא לשכוח... אתה רוצה לדבר על עוולות? בוא נדבר על עוולות. בוא נדבר על... אתה יודע מה? קודם כל צריך להגיד... יש רק שעתיים. נכון. קודם כל צריך להגיד, מי שמקבל קצבת זקנה, כולם מקבלים אותה קצבת זקנה, זה לא דיפרנציאלי. אז בוא נגיד גם בזה, מי שישיר שלא יקבל, מי שאני שיקבל. אתה יודע, אפשר בהכל לעשות דיפרנציאלי. אבל פה לא מדברים על דיפרנציאציה, לא מדברים על משפחות עשירות עם 10 ילדים שיקבלו פחות. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על זה. משפחות עם 10 ילדים מקבלות יותר, ומשפחות עם פחות ילדים מקבלות פחות. ואני שואלת אותך, למשל, למה אנשים עם פנסיה תקציבית שמנה מקבלים את המענק הזה? אם אנחנו כבר רוצים לצאת צודקים. 100%. ויש בזה צדק, עשו חישובים של האוצר, אני במקרה שמעתי, כן. כי ברדוגו נלחם בשביל הסיפור הזה, כן. בדיוק. כן. והוא סיפר את כל הסיפור בהרבה מילים, כי זה ברדוגו. כן. בסוף זה לא
הרבה כסף ככסף. כן. זה כן עניין סמנטי, זה כן עניין של להוריד, אבל ככסף למדינה זה לא באמת סכומים ענקיים. כן. טוב, אנחנו נחזור לענייני ועדת כספים ולמענקים, יש פה שיח מעניין. אני רוצה להתחיל בקטע שהיה אתמול במליאת הכנסת, בשעות הערב, בוא נגיד ככה, השר דודי אמסלם והשר ניסנקורן מתווכחים על מה שקורה במערכת אכיפת החוק סביב העניין של המשנה לפרקליט המדינה ליאת בן ארי. בוא נראה את הקטע. מערכת כמו שלך שיש בה הרבה ריקבון, תבוא תבדוק אותה. תבדוק! דודי, תבדוק! אם תגיד 100 פעמים ריקבון, זה לא יעזור. אבל לא הבנת, אתה מתייחס לזה כאילו זה עסק פרטי שלך. לא, אני לא מתעסק. אתה וגנץ, הרי הלכתם לעשות שם סיור, עם מי באמצע, גנץ באמצע, אתה מימין, מנדלבליט משמאל, השלישייה. אתם כאילו, אתה יודע, טוב שלא הלכתם לשם אחרי זה, אדוני היושב ראש, לעשות איזה הצבעה על המפלגה גם. אז עכשיו אני אומר לך, אני מאיר איזושהי הערה שכתובה. אני לא כתבתי את זה. דקה, שנייה, דקה. תראה, אני לא מדבר על פרשנויות. אני לא מדבר על סנאות. אני לא מדבר על רכילות. אני אומר, תקשיב, יש כתבות שמציינים עובדות. אני אומר, או שהעובדות לא נכונות ובוא נפריך אותן, או שהן נכונות ובוא נשנה את העסק, בוא נטפל בו. אבל לא יכול להיות שאתם, אמרתי, יש לכם תגובה פבלובית שרק מזכירים את העניין. דרך אגב, בוא נגיד לך משהו, אבי. כל מערכת שלא מבוקרת, לא משנה מי, בסוף היא תגיע, אתה יודע, כמו שאין, אם אתה לא מטפל בה, אתה מגיע לטיפול שורש. אתה לא מטפל בטיפול שורש, אתה מגיע לעקירה. לכן אני מציע לכם, אני מציע לך כשר המשפטים, באמת, להיות פתוח. אני מציע לך, יש לך מערכת חשובה מאוד לאזרחי מדינת ישראל. בלעדי המערכת שלך אי אפשר לקיים חברה, אבל חשוב מאוד לבדוק אותה ולתקן אותה. בגלל שאם אתה תמשיך בדרך שלך, אז מה שיקרה, אזרחי מדינת ישראל, בסופו של דבר גם היום, רובם אין להם אמון במערכת הזאת. בגלל אנשים שפעלו כאן. את הקטע הזה, האימות ביניהם, שאני חייבת להגיד לך, דודי אמסלם אומר שם, השר אמסלם אומר שם המון דברי טעם. יש פה חשד לעבירות בנייה של המשנה לפרקליט המדינה שאחראית, היא הגורם המפקח על אכיפה כלכלית בישראל. ובסופו של דבר אנחנו רואים בבית שלה שנקנה להשקעה את אותם עבירות בנייה לכאורה. וכאילו, אתה יודע, ומתעסקים בזה בתקשורת מסוימת מאוד ופוליטיקאים מסוימים מאוד. ניסנקורן נשאר המגן של שומרי הסף, מגן הדמוקרטיה, לא מתבטא בעניין הזה. מה אני אגיד לך? מוזר מאוד. באיזה תקשורת, לאיזה תקשורת את מתכוונת? סליחה, הוא מתבטא, אני אתקן את עצמי. הוא מתבטא, הוא פשוט מגן עליה ואומרים שמנסים להכפיש אותה. אז הוא מתבטא. אני ראיתי את זה בכל הערוצים. כן, ראית את זה בערוץ 12 ו-13? לדעתי כן. לא בחדשות, היה. לא אתמול, אבל לא מדברים היה. על הסיפור הזה. לא, אני אומר לך, לא היה בוודאות. לא, לא היה, אז לא איפה, היה. איזה מדיה הייתי צריך לצרוך בשביל לראות את זה? לא היה. תאשימי אותי בצריכת מדיה. לא, בסדר, אוקיי. אבל באופן כללי, על העיקרון עצמו, על המהות. על המהות, אני לא הולך להגן עכשיו על אנשים שיכול להיות שעשו דברים נגד החוק, כמובן. כן, כן. אם היו דברים לא בסדר, אנשים צריכים לשלם על זה. אין פה בכלל שום הקלות ושום הנחות ושום דבר. ברור שאם מישהו עבר על החוק, מישהו עשה דבר לא בסדר, בטח אם הוא מייצג את החוק, אין דבר כזה ואסור שיהיה דבר כזה. עכשיו, הוא מדבר פה על התגובה הפבלובית כן. של הצד השני. עכשיו זה מצחיק, כי בסוף הכל אישי והכל פוליטי, זה כל כך פוליטי, זה כל כך אישי, ועוד פעם, אני לא בא להקל ראש בנושא שלה. כן. אבל איך שמדברים על בית המשפט, איך שמדברים על זה, איך שביבי, בית משפט, זה כל כך ישר מצית את כולם לאותם מקומות. אז אני אגיד לך אותו דבר, איך שמדברים על, אתה יודע, יועצים משפטיים, משנה לפרקליט המדינה, פרקליט המדינה, שאגב הוא אותו דבר היום, אז פבלובית, ניסנקורן, השר ניסנקורן, מגן עליהם, שומר עליהם, אותו עיקרון. מה שלי הציג בקטע הזה שראינו עכשיו, זה השפה ביניהם. זה הדיבור ביניהם. באמת, אנחנו ערב תשעה באב. ככה מדברים, ככה מראים דוגמה לציבור. אנחנו לפני חודשיים, שלושה, דיברנו על ערבות הדדית, כן. ערבות הדדית. יצאנו למרפסות כל יום למחוא כפיים. תראה, אני לא רוצה לחיות במרפסת ולמחוא כפיים מהבוקר עד הלילה. השיח הפוליטי בישראל הוא מאוד יצרי.
זה בסדר, ותמיד הוא היה כזה, ואנחנו יושבים פה בקומת הממשלה, וכתוב פה ראשי ממשלה בנעלי בית, ואנחנו רואים את מה שהצופים לא רואים עכשיו. אנחנו צריכים לעשות פעם סיבוב פה, שיראו איפה אנחנו יושבים. אז אני מזמין אותך לעשות זה עכשיו, כי הם מפסידים פה דברים מדהימים. אבל באמת, תמיד השיח של הפוליטי בתרבות הישראלית, הכל מאוד יצרי מאז השילומים והשלום עם מצרים והשלום עם ירדן וכל הדברים האלה. אבל באמת, אנחנו בכזאת תקופה שלא הייתה אף פעם, להוריד טונים, להוריד טורים. תגיד, ומה לגבי אכיפת חוק? הרי בסופו של דבר אנחנו נחשפים פה למשהו שהוא בעייתי מבחינה פלילית, כלומר יש פה על פניו לכאורה עבירה על החוק. שאלה, מי מטפל בדבר הזה? כי אנחנו רואים שמשרד המשפטים מגן עליה, השר ניסנקורן מגן עליה, המשטרה בטח לא תבדוק את הדבר הזה, היועץ המשפטי בטח מגן עליה, אז מי בודק? למה בטח? אם יש שם עבירה על החוק? משרד המשפטים מגבה אותה לחלוטין, אומר שמנסים להכפיש אותה, שמציירים את זה כרדיפה. אין יותר מדי בדברים האלה, אין יותר מדי אפור. אני לא עורך דין, אבל לפי מה שאני מבין, או שיש פה מעבר על החוק ויש פה עבירות בנייה והפרות ודברים כאלה, או שלא. זה קל, בודקים, טאבו, עניינים. בואו נחבר אותך לסיפור נוסף שקשור לליאת בן-ארי, המשנה לפרקליט המדינה, התובעת במשפט נתניהו. אתמול בערב מתקיימת מחאה ליד ביתה. צריך להגיד, זה לא הפעם הראשונה שמתקיימת המחאה הזו. יש מחאות מול ביתה ביישוב במרכז, מושב במרכז הארץ. ומגיעים לשם אנשי ימין ומפגינים מול ביתה. זה קרה לדעתי 3 פעמים בשבועיים האחרונים, אולי יותר, ואני טועה, אבל זה מה שאני מכירה. יוצאים אליהם, גם בשבוע שעבר, יצאו אליהם שכנים וכולי. אתמול הגיע בחור צעיר באזור גילה, נראה משהו כמו 20, אולי קצת יותר, אולי קצת פחות, והתחיל שם איזשהו דין ודברים, ובשלב מסוים השוטר מנסה להרחיק אותו, כי בכל זאת יש להם את זכות ההפגנה, גם אם הם עומדים ליד ביתה של ליאת בן-ארי, והיה שם איזשהו עימות פיזי עם השוטר, דחיפה, סתירה, משהו ככה רואים בסרטון, מי שהיה במקום גם מעיד על כך, ואז טוענים המפגינים, מדובר בבנה של ליאת בן-ארי. והם מתעקשים על כך, הם טוענים שגם בשבוע שעבר היה איתו עימות קולני, אני ראיתי את הסרטון משבוע שעבר, הוא מתקרב למפגינים ככה רואים את הגישה, אני אגיד לא הייתה אלימות פיזית, אבל אתה רואה ככה את ההגעה המאיימת שלו, והתחילו שם כללות וכולי, והם טוענים שהוא אמר שליאת בן-ארי אימא שלו, זה הטענה של אותם מפגינים, שמעתי אותם גם ברדיו היום, מתעקשים המפגינים, הבן של ליאת בן-ארי תקף שוטר אתמול בערב. מוציא משרד המשפטים היום הודעה בצהריים, בשעה 11:45, פייק ניוז, הטענה כי בנה של ליאת בן-ארי התעמת אמש עם שוטרים ליד בית משפחתה היא שקרית. בסרטון שצולם, אגב, ההפגנה שהתקיימה שם, רואים אדם אחר. בניה של בן-ארי כלל לא היו במקום. אנו רואים בחומרה את הניסיונות לפגוע בליאת בן-ארי ובבני משפחתה. עכשיו, אני שואלת אותך. שאלה ראשונה, אם היה אדם שתקף שוטר, ויש את התמונות ויש את הצילומים, למה הוא לא עוקב לחקירה? אנחנו מגיעים פה לאותו לופ, נכון. באמת, בגלל שאלה שאלה ראשונה, אבל אתה צריך להבין את אתה צריך להבין את התחושה, כי בסופו של דבר, הדיון הזה לא ייקבע, משרד המשפטים יגיד ככה, המפגינים יגידו ככה, במקום שמשטרת ישראל תעשה את עבודתה, אנחנו כל פעם בלופ של ספקולציות. ספקולציות זה בסדר, בטח זה בשטח, נורא. זה נורא, אבל אין מה לעשות. אבל נורא. מה שאני אומר, אם מישהו עשה, ולא משנה מי אמא שלו ומי אבא שלו, מישהו עבר על החוק, מישהו הפעיל אלימות, מישהו עשה דברים שצריך לבדוק אותם, אז צריך לבדוק אותם. כן. ואז משרד המשפטים הוציא את ההודעה הזאת, אנחנו גם רואים אותה על המסך. למה משרד המשפטים מוציא הודעות על חייה והפגנות שמתקיימות מול ביתה של המשנה לפרקליט המדינה ועל בנה? האמת שאני מבין את זה. אני מבין את זה. אני אגיד לך למה. כן. זה לא שהגברת חצתה לא במעבר חצייה, ועכשיו, והיא לא קשורה לשום משרד, והיא אישה פרטית, ופתאום יש הפגנות מול הבית שלה על איך היא מתנהגת. כן, אבל האכיפת, היא חלק ממשרד המשפטים. עבירת הבנייה לכאורה נעשתה בביתה הפרטי. היא ובעלה. גם זה הם הוציאו הודעות בעניין הזה. זה דברים שנעשו בחיי האישיים. עדיין היא מייצגת פה משהו, היא לא באה לבד, היא לא גברת עצמאית, היא לא חיה בעולם אחר, והיא לא מישהי שלא לא מייצגת חלק מהמדינה שלנו. לא סתם ועוד את הרשות המשפטית. אתה מבין את הכעס של אנשי ימין שאומרים,
זה לא הגיוני שאנחנו כל הזמן נחשפים לדברים. אפרופו המימד החמישי וכל זה, אפשר לחזור לסיפור הזה. אגב, שיש שם עוד נושא, אז אולי נדבר על זה עם שמחה רוטמן בהמשך. המימד החמישי עבר לטיפולו של מומי למברגר, הוציאו את זה מהדף של דן אלדד. משנה לפרקליט מדינה לא מטפל ב, לא מלווה תיקים, זה לא קיים בשום מקום, מטפלים פרקליטי מחוזות וכולי. לא משנה לפרקליט מדינה, במקרה הזה מנדלבליט הוציא את זה מידיו של דן אלדד, נתן את זה למומי למברגר. אני לא יודעת למה, מי שהיום מטפל בחקירת הממד החמישי, זה רשות התחרות, רשות להגבלים עסקיים, רשות התחרות. כן, נכון. אני שמעתי את הסיפור הזה, אז יש לי שאלה אלייך. ויש פה תחושה של, אני אגיד, אני חושבת, כפי שאני רואה את זה מהעין שלי, אנשי ימין, שמרגישים שהמערכת מסובבת אותם, עובדת עליהם, עושה פה אכיפה בררנית, בוטה וברוטלית, ואתה יודע, שלטון החוק מעל הכל. אז תנו לי להרגיע אתכם, אנשי הימין. הם לא ירגעו. לנסות. המימון של המשפט של נתניהו. כן. יהיה מהמדינה, נכון? יהיה מהמדינה. כנראה שלא. כנראה שלא. כנראה שכן. אוקיי. אם לא, אז איזה חבר ייתן, ובניגוד לחוק, זה לא בניגוד לחוק, יש ועדת היתרים. זה בניגוד לחוק. אסור לראש ממשלה לקבל מתנות, בטח לא בהיקף של 10 מיליון שקל, 10 מיליון שקל. אז ימנים יקרים, הכל לא בסדר, אבל זה באמת עניין של השקפה, כי כמו שאני רואה את זה מאוד מאוד בחומרה, כולל המספר עצמו של 10 מיליון שקל למשפט, אני לא שמעתי על עורך דין שלוקח 10 מיליון שקל למשפט, גם אם יש שם 333 עדים. טוב, נדבר על זה, כי זה דיון אחר לגמרי, ושווה להתייחס לזה. לא, זאת התשובה למה ששאלת. מצטרף אלינו בטלפון עורך דין שמחה רוטמן. שמחה, שלום. שלום וברכה. בוא נתייחס לסיפור הזה, שמשרד המשפטים מוציא הודעה על עניין של משנה לפרקליט, משנה לפרקליט המדינה. מלא על עניין שלה, או משרד המשפטים מוציא הודעה על עניין של מישהו שהוא לא הבן שלה. זה, בדיוק. זה באמת הפך להיות עניין מגוחך, כלומר, אני מזמן חושב שדוברות משרד המשפטים מזמן הפסיקה לשמש בתפקידה, ואנחנו גם הראינו בעבר בתנועה למשילות ודמוקרטיה, חקרנו את הנושא והראינו שדוברות משרד המשפטים גדלה באופן לא פרופורציונלי בכלל ביחס לדוברויות של משרדים אחרים, ופשוט הפכה להיות סוג של מעצמת תקשורת. וכשאנחנו יודעים שיש מה כמה הכוונה? אתה יכול לתת לנו טעימה? אז מחקר שעשינו בעבר, האמת היא שאין לי מספרים מעודכנים, אבל אנחנו הראינו שבזמן שברוב המשרדים מחלקות הדוברות לאורך השנים פחות או יותר נשארו בגודלם, במשרד המשפטים הם עברו בתוך תקופה, אם אני זוכר נכון, בתוך תקופה של פחות מעשור, הם עברו מדובר אחד ל-19 דוברים או משהו כזה, כלומר הם גדלו בצורה אקספוננציאלית, זה מילה שנכנסת היום לשיח, אבל הם גדלו באמת בצורה בלתי, אני לא מצטט נתונים מהזיכרון, לא דבר שאני כרגע נמצא מולי, אבל, ובכלל, משרד המשפטים, הדוברות שלו, אנחנו נתקלנו בזה גם בזמנה של השרה שקד, וגם בזמנו של השר אוחנה, שדוברות משרד המשפטים הגיעה למתקנה שהיא דוברות של בעלי אינטרס בתוך המשרד, ולא, כמובן לא של המשרד ולא של השר, אלא היא פשוט יצאו לפעמים הודעות של דוברות משרד המשפטים נגד שר המשפטים, כאילו יש איזושהי עמדה עצמאית של המשרד שזו בעיה בפני עצמה. בוא נדייק את זה, שמחה, בוא נדייק את זה. כן. בוא נדייק שנייה. דוברות של משרד המשפטים ושל המשטרה ושל שירות בתי הסוהר וכל גוף ממשלתי אחר עובדת בשביל הציבור. לא רק שהיא עובדת, או שהיא עובדת בשביל הציבור. אני אומר, זה יכול להיות פיילוט מאוד מעניין לבוא ולהגיד שעובדי ציבור שסובלים משיימינג או מטענות לא נכונות נגדם בכלי התקשורת, הם יזכו להגנה של דוברות המשרד. זה יכול להיות פיילוט מאוד מעניין. אני הייתי רוצה שיקבלו על זה החלטה, כי יש לזה השלכות כלכליות מאוד כבדות. אבל אם החליטו את הדבר הזה, בסדר. אבל אני חייב לומר, אני זוכר משהו סתם מהניסיון האישי שלי, שנתקלתי בו. לא, כמובן לא עליי, אבל אני זוכר שכאשר הייתה איזה כתבת בעיתון הארץ שהחליטה שפרופסור טליה איינורן היא לא דוקטור. עכשיו, זה היה כמובן שקר מוחלט. אני אז, היה מאבק טוויטר קטן ביני לבין עמוס שוקן בנושא הזה, סתם ככה, כי זה עניין אותי.
אבל אני לא זכור לי שאף משרד ממשלתי, הדוברות שלו, התייצבה להגן על הנושא. כאשר זה הגיע לבגד, כאשר זה הגיע להליך משפטי, אז הפיצו את התגובות שהוגשו לבית המשפט. זה היה המקסימום שנעשה בנושא הזה. בוודאי ובוודאי לא התגייסו להגן. עכשיו, אני מכיר עוד מקרים רבים, אגב, כולל במשרד המשפטים, שהיו השמצות על אנשי משרד המשפטים, כאשר היו השמצות על המועמדים של ממלא מקום פרקליט המדינה, שבניגוד לעמדתו של מנדלבליט, שהשר אוחנה רצה למנות, למיטב זיכרוני, גם אז משרד המשפטים, הדוברות שלו לא התגייצה להגן או להזים כל שמועה. אבל שוב, כאשר מדובר על משהו שעוסק בתפקודו המקצועי, נניח שהיו תוקפים את כתב האישום שעליו חתומה הפרקליטה בן-ארי, נניח שהדוברות משרד המשפטים חושבת שיש טעם להגן על הדבר הזה. אבל על כן. דברים שקשורים לחיי האישיים, לחיי בנה, עם כל הכבוד, אם זה שקר, שתגיש תביעת דיבה, למה אנחנו צריכים לומר נכון. את שירותי הדוברות? ברור מאוד, עורך דין שמחה רוטמן, תודה רבה. תודה, שלום. חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו, חברים, מצטרפת אלינו חברת הכנסת תהילה פרידמן, כחול לבן, שלום. שלום. טוב, מה, נתחיל פוליטיקה, מה קורה בתוך הקואליציה המוזרה הזאת? אפשר. אני אגיד ככה, אני מראיינת פה חברי כנסת ושרים מהליכוד, וכולם מאוד מיואשים, לא מצליחים להעביר, לא מצליחים להעביר דברים, אני אפילו מדברת על חקיקה, שזה, כל מה שנוגע בעניין המשפטי לא מצליחים וכולי, אבל גם את הדברים הקטנים, גם שיתופי פעולה, לא מצליחים. אתם באותו מקום, חברי הכנסת של כחול לבן? האמת, או את בעצמך, בואי נדבר. אני אגיד שאני, יש בי ייאוש, אבל הוא נראה לי שהוא מהכיוון ההפוך. זאת אומרת, אני ביליתי את כל היום שלי בטיפול בתוכניות קורסות. זאת אומרת, שירות לאומי שלא ברור שיפעל שנה הבאה ושביטלו להם את ההכשרות, כי לא ברור שיפעל, אנחנו מדברים על 18,000 אנשים. תוכנית קרב שפועלת בעיקר בפריפריה, 4,000 עובדים שנשלחים עכשיו הביתה, 30,000 ילדים. רגע, בואי נדבר שנייה. רגע, כן. וכל הדברים האלה קשורים לזה שלא עובר תקציב. בואי נדבר שנייה על שירות הלאומי, אני רוצה להבין מה קורה שם. לא, אבל רק אני אגמור את, כן. את המשפט הקודם, ואני אגיד, המחשבה שלא יעבור עכשיו תקציב, היא הרת אסון כן. במדינת ישראל, וכשאת אומרת ממה מוטרדים או ממה מיואשים, זה מה שמטריף אותי. זה יש למישהו אבא אמינה, כלומר מחשבה, לא להעביר תקציב וללכת עכשיו לבחירות, זה נראה לי חוסר אחריות ברמות שאני פשוט לא מצליחה להבין אותם. עכשיו את שואלת לגבי השירות לאומי, כן. שאלה טובה מה בדיוק קורה שם. יש במדינת ישראל שירות לאומי אזרחי, כן. חליפי לצבא, זאת אומרת מסלול לאנשים שלא יכולים או לא רוצים להתגייס, אני בוגרת שירות לאומי בעצמי, ו-18,000 צעירים וצעירות פועלים במסגרתו, 5,000 מתוכם פועלים במסגרת מערכת החינוך. נוער בסיכון, לקויות למידה, חינוך מיוחד, כל מיני סוגים, ובעיקר במקומות היותר קשים שזקוקים להם. אותם אנשים היו אמורים לקבל הכשרה בשבועות הקרובים. אתמול קיבלו ארגוני השירות הלאומי הודעה לבטל את ההכשרות. כי אין תקציב. עכשיו, אין תקציב להפעיל את התקנים, וגם אין תקציב להכשרות, וגם אם לא יפעילו את התקנים, בשביל מה לעשות הכשרות? אני מעריכה שמה שיקרה בסוף. צריך להגיד, שירות לאומי, אז זה בעצם, כמו שאת אומרת, מותרת יפה. זה חלופה לאנשים מסוימים, במגזר הדתי וגם לא, וגם במגזר הערבי, צריך להגיד, יש. זה חלופה לשירות צבאי. אין היום התכנות לדבר הזה לשנה הבאה, לתקנים, להכשרות? האמת שזה משוגע. אני חשבתי שכיוון שזה חלופה, אז זה דבר שנמצא בבסיס התקציב, זה לא איזה משהו כזה, את יודעת, nice to have. מסתבר שכנראה זה לא נמצא בבסיס התקציב, כנראה זה תקציב תוספתי, וכמו שאנחנו יודעים, מדינת ישראל היום עובדת רק על בסיס התקציב. כל מה שהוא לא בבסיס, איננו. אמר לנו האדם של התקציב, ימונה על התקציב במשרד החינוך, אמרנו, תקשיבו, אתם באים אליי עם כל מיני תוכניות, לי יש 4 מיליארד שקל, כל תקציב הפעילות שלנו, כל מה שהוא לא מזכורות למורים, אין לנו איך להפעיל. עכשיו, אני, חוץ מזה שאני בכנסת, אני גם אמא לחמישה ילדים, ואני שואל את עצמי, וואלה, כי אם אין תקציב לצהרונים ואין תקציב לחוגים, עכשיו תשמעי, חוגים, אני אוכל לשלוח את הילדים שלי לחוגים, מה יעשו כל האנשים, והם המונים
שלא יוכלו לשלוח את הילדים שלהם לחוגים, ואם החוגים שבית ספר נותן לא הולכים להיות... אז מה, אז איפה זה עומד? מה התקדם? תקציב, תקציב. האם מדינת ישראל... משרד האוצר לא מעביר כסף. זה אפילו לא... לא חדש לי. כן, את יודעת, אנחנו כאילו ישבנו שם בוועדת חינוך וצעקנו על משרד האוצר, ואני קצת הרגשתי, מה אנחנו צועקים על משרד האוצר? הבעיה היא בפוליטיקאים, הבעיה היא לא משרד האוצר. האמת, חברת הכנסת פרידמן, בעניין הזה אני חולקת עלייך, הכסף נמצא בידי אנשי משרד האוצר ששולטים בתקציב. זו האמת. נכון, זה נכון, זה נכון. ואמרו שם גם, אמרה שם חברת הכנסת פרומן, שהיא באה ממערכת החינוך, היא אומרת, אל תבלבלו את המוח. כבר שנים, היו שנים שלא היה בהם תקציב, ומצאתם פתרונות, אתם מאיימים עלינו וכו' וכו'. בסדר, עדיין, כשאנחנו מדברים על פער כמו 4 מיליארד, זה לא, את יודעת, נכון. זה לא בקטנה, טוב. אם לא יהיה תקציב, לא ברור לי איך נפתחת שנת לימודים. טוב, אבל דיברת על העברת התקציב, והליכוד וראש הממשלה נתניהו ושר האוצר מתעקשים על התקציב החד שנתי. שאני מסרבת לכל החד שנתי על תקציב לעשרה שבועות, לעומת תקציב לשנה ועשרה שבועות. אוקיי, ואתם מתעקשים על אותו תקציב, בסדר? האופציה השנייה, כן, אני קוראת נכון. את התקציב זו שנתי, אבל כן. נתת את המינוח שלך. איפה זה בסוף, מה יקרה עם זה בסוף? כי מישהו יהיה חייב לרדת מהעץ, ואני אוסיף שנייה לשאלה, הנה עדכון קטן, התעדכנתי שהמפלגות החרדיות מוכנות להיות ערובה לגנץ ולכחול לבן, שהממשלה, לא, ראש הממשלה החליפי, בכלל, הממשלה הזאת לא תפורק במידה ויעבור תקציב חד שנתי. תראי, את תוקפת את הסוגיה מהזווית הפוליטית שלה שוודאי קיימת, אבל חוץ מזה קיימת פה גם זווית כלכלית. ברור. עכשיו, ואנחנו שמענו את בחירה האוצר בימים האחרונים. אגב, אני מתייחס על זה באופן כלכלי, הפוליטיקאים תמיד מושכים אותי לפוליטי. כן, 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 לא, אז אני רק רוצה לומר, את צודקת, יש פה סוגיה פוליטית, אבל גם יש פה סוגיה כלכלית. זאת אומרת, ואומרים לנו בחירה האוצר, תקשיבו, לא סביר, עם כל הכבוד לכם ולוויכוחים הפוליטיים. אז מה, הם הפכו את דעתם, כי בחירה האוצר אמרו אני חושבת שהם הפכו את דעתם, אני חושבת שלא מסיבה פוליטית, אלא בגלל הזמן שעבר. זאת אומרת, כנראה לא הרי 5 חודשים לעומת 10 שבועות, בסדר, אז כאילו בשלב מסוים זה כבר נהיה אבסורד. אתה אומר, אני לא צריכה לספר לך שכשמעבירים תקציב, כל הבית הזה כולו מושקע בנושא הזה בלבד. לא סביר לעשות את זה, ועוד 2.5 חודשים לעשות את זה שוב. שאגב, אנחנו מדברים על העברת תקציב באוגוסט, מה שנקרא, לא נראה שבמשרד האוצר עובדים עד אמצע הלילה לשקוד על התקציב, על הכנת התקציב. תקשיבי, גם אני שואל את עצמי, מה בעצם קורה פה? מה בעצם קורה פה? אנחנו מצד אחד... אז לסמן תאריך לבחירות? את יודעת, כאילו, אני אפילו לא מסוגלת להתבדח על זה. כאילו, אני שומעת את הארגונים, אני שומעת את הרשתות שאומרות לי, לא תיפתח שנת לימודים. אני רואה את אזרחי מדינת ישראל ואני אומרת, זה לא יעלה על הדעת. טוב, אנחנו, צריך להגיד, הספקולציות הולכות לשם, אגב, יש גם אופציה של פירוק הממשלה בלי בחירות. אני לא יודעת אם האופציה הזו קיימת, אבל אני מקווה שלא. אבל בסדר, שערי פוליטיקה לא נינה לו. עוד שאלה שעלתה בימים האחרונים, קבינט הקורונה מורכב כולו מגברים, אתם מאיישים שם כחול לבן, צריך להגיד, מאיישת 4 מקומות בקבינט, 4 מקומות. התייחסות שלך לעניין הזה, שאת פעילה, צריך להגיד, בכל העניין כן, הפמיניסטי. כן, אני פמיניסטית דתייה בלי חוש הומור. אבל כן, בוא נגיד ככה. קודם כל, מאוד לא ראוי. דובר אתמול בישיבת סיעה, אני מקווה מאוד שיתוקן, שבכל זאת זה יורחב. כבר הוסיפו את השרה מירב כהן כמשקיפה, לא נחה דעתי. אז את באה בטענות גם לראשי המפלגה של כחול לבן? בוודאי, מה זאת אומרת? צדקה מתחילה בבית. בהתחלה אני באה בטענות... ומה נאמר לך? אלינו. אז תראי, אני הבנתי שמה שקרה זה, שהיועץ המשפטי לממשלה קבע 7 תפקידים. נכון. סטטוטוריים שצריכים להיות שם. כן. והתפקידים האלה... מה נעשה? כולם מוישים, גברים. כן, מוישים על ידי גברים. עכשיו תקשיבי, אנחנו מכירות את זה, בסדר? זה לופ תמידי, תמיד יש סיבה. תראי, ההיגיון הבריא אומר, שר הבריאות צריך להיות, נכון. שר הבט"פ צריך נכון, להיות, ראש נכון, הממשלה נכון. כמובן, שר הביטחון בוודאי. כלומר, ההיגיון אז, שם. אז זהו, אין לי מה לומר. במובן הזה אין לי מה לומר. זאת אומרת, מה אני מבקשת? שלא יהיה שר הבריאות? בסדר, נכון, זה נכון. עדיין, בשורה התחתונה, התוצאה מציירת לא משביעת רצון וגם לא יעילה. זאת אומרת, אנחנו רואים פעם אחרי פעם שדיונים שאין בהם נשים, יש בליינד ספוטס. זאת אומרת, יש אזורים שגברים לא ראינו. גם בקבינט הקורונה, את אומרת. גם בקבינט הקורונה. אני אגיד לך, כי בהשקפה שלי המאוד פמיניסטית, אבל אולי קצת שונה מתפיסת הפמיניזם המקובלת, אני, חשוב לי שבעלי התפקידים החשובים יהיו, כלומר, שר הפנים חייב להיות. נכון, תקשיבי, מה זאת אומרת? הייתי שמחה שחצי מהממשלה הייתה נשים, זאת אומרת, הייתי שמחה שנהיה במצב שבו באופן טבעי, חלק מהתפקידים הסטטוטוריים
האלה יהיו יושבים לידי נשים. אבל אנחנו לא שם עדיין, אם ירצה השם לאט לאט, אני מקווה שאנחנו בדרך. אנחנו אגב בכנסת עם יותר נשים ובממשלה עם יותר נשים מבעבר. אנחנו ממשלה עם סדר גודל של רבע מהממשלה עם נשים, זה ממש לא מספיק, אבל זה יותר טוב ממה שהיה. טוב, דעתך על מה שקורה מחוץ לביתו של ראש הממשלה, אנחנו רואים שם מחאות, אנחנו רואים שם אלימות, אנחנו רואים שם קריאות בוגד נגד ראש הממשלה, אני רואה סתה ברשתות החברתיות שהיא מזעזעת בעיניי. אני אגיד לך ככה. קודם כל, אנחנו רואים שם כל מיני דברים, כי אני גם רואה דברים, את יודעת, מעגלי מתופפים ויוגה וכל מיני כאלה. שאגב, מבחינת קורונה, וצריך להגיד, היום דיווח כתב גלץ, שכבר אותר חולה קורונה מאומת בהפגנות גם בירושלים, והוא היה בעוד מוקדים אותו מפגין. אז כלומר, גם מבחינה בריאותית, יש פה איזושהי סכנה לציבור. כן, אני אגיד לך, אני מתייחס לסוגיה הזו משני היבטים. אחד, חלק מאוד מאוד משמעותי ביכולת להתמודד עם קורונה בנוי על אמון הציבור. זאת אומרת, שלציבור יהיה אמון שההחלטות שמתקבלות, מתקבלות רק מטעמים עניינים. האמון הציבור הזה נמצא מאוד מאוד בשפל. בעיניי, הסיפור של, כאילו, צריך מאוד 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 להיזהר מלצמצם הפגנות או לגעת בהם, בגלל שזה פגיעה חמורה מאוד באמון. ואמון פה הוא גם שיקול בריאותי, כן? ככל שאנחנו, יהיה לנו יותר אמון ציבור, כך אנחנו נוכל יותר להתמודד עם הקורונה. אבל איך קשור אמון הציבור לכך שהם לא מקפידים שם על ההנחיות? כי ראיתי, תראי, אני אתן לך דוגמה, אולי הצופים לא מכירים. בצ'ארלס קלור הייתה מחאה בתל אביב, כן? היו שם כמה מאות מפגינים. בסוף ההפגנה, פתחו סט של סקאזי, סקאזי עלה לבמה, הדיג'יי המפורסם, ועשה מסיבה. אז מה קרה פה? אסרנו על המסיבות, אישרנו הפגנות, אז מפכו את ההפגנה למסיבה. אבל זו המציאות. זו המציאות, ואנחנו רואים שם ריקודים במחאות האלה, גם מחוץ לבלפור, ריקודים, חגיגות. כן, תראי, יש משהו שאני באמת מצפה שאנשים ייקחו אחריות, כי זה לא רק על עצמם, זה בסוף גם על כולנו, זה על ההורים שלנו. זה כאילו, יש בי ציפייה שיהיה באנשים ערבות הדדית ולקיחת אחריות על הדבר הזה. יחד עם זאת, אני אומרת, זה צריך לבוא מלמטה ולא מלמעלה. חלילה לנו מלגעת בדבר הזה, בגלל שהוא באמת גם הוא זכות בסיסית בדמוקרטיה, וגם במצב הנורא נורא שברירי של אמון הציבור כרגע, זה יכול לגרום יותר נזק מתועלת. אחד, שתיים, אני רוצה להגיד לך משהו. לסיום. אני מודאגת. כן. בסדר? ערב תשעה באב. כן. אני מרגישה שהאוויר רווי עדי דלק, ונורא נורא בקלות זורקים כפרורים. אני מודאגת. בעזרת השם שיהיה פה טוב. אמן. תהילה פרידמן, כחול לבן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, תודה. אנחנו עוברים למליאה כרגע. יש דיון מיוחד 15 שנה להכירה מגוש קטיף, ההתנתקות. בואו נראה את הדברים. שרשרת אנושית בחו, והכל במסגרת כלים דמוקרטיים שניתנו להם. מי שלא צלחו התכוננו לגירוש הקשה. למפגינים היום יש הרבה מה ללמוד ממחאה ציבורית וגבולותיה. מלבד הלקחים לגבי היחסים בינינו, עומדות מולי מילותיו של ז'בוטינסקי. לא לערבים הארץ ישראלים, לא לערבים משאר הארצות, נוכל להציע פיצוי על ארץ ישראל. על כן לא מתקבל על הדעת הסכם מרצון, ועל כן יכולים אותם אנשים הטוענים כי הסכם הוא תנאי בל יעבור של הציונות לוותר כבר היום על ציון. דברים אלה רלוונטיים ומתכתבים עם לקחי הסכמי אוסלו, הגירוש. ככל שנשכיל להבין שוויתור על ההתיישבות בשטחי ארץ ישראל לא יכול להוביל לשלום, כך ייטב. אריאל שרון נשא במשך שנים את דגל להתיישבות והיה מזוהה עם המחויבות לאדמת ארץ ישראל. לכן החלטתו על ההתנתקות התקבלה בהלם. אחד מתפקידי הייצוגיים בכנסת ישראל כחברת כנסת היום הוא לוודא ולשמור שאנחנו, ההנהגה הנוכחית, הפיקה לקחים ולא תחליף ריבונות בהסכמים מעורפלים. לא תמסמס את היכולת לבסס את הנוכחות הישראלית בבקעה, ביהודה ובשומרון. ז'בוטינסקי כתב שההתיישבות שלנו או שתיפסק או שיש להמשיכה, בלא להתחשב במצב רוחם של הילידים. במילים אחרות, פירושו של דבר, כי היא תוכל להמשיך ולהתפתח בחסותו של הכוח שאינו תלוי במצב רוחה של האוכלוסייה המקומית. מאחורי קיר הברזל אשר לא יהיה לאל ידה של האוכלוסייה המקומית לשבור אותו. לצערי הגירוש מגוש קטיף סימל סדק בקיר הברזל. הנסיגה הייתה לסמל של ניצחון הטרור על המסע ומתן, ניצחון ההרס על הבנייה.
הגירוש היה קריאת השכמה לצעירים, וכבת הדור שתודעתו עוצבה על רקע ההתנתקות, אני מרגישה שתפקידי לפעול לאיתום הפרצות שנפתחו בקיר הברזל, להוכיח לשכנינו שאין אנו הולכים לשום מקום, שלא נקבל החלטות על סמך לחץ בינלאומי, אלא על סמך החובה לשמור על ביטחונם של אזרחינו. יותר מתמיד אנו זקוקים להנהגה שלא תירתע ממשאבי רוח סוערים ומניסיונות להפיל את קיר הברזל. הזיכרון של העקירה והמחויבות המחודשת שלנו לתפיסת קיר הברזל מובילה אותי למסקנה אחת. הגיע הזמן שכולנו כאן בכנסת ישראל ובממשלה נדאג לבקש מהחלוצים הציונים שהגיעו לרצועת עזה ולצפון השומרון בשליחותה של מדינת ישראל על מנת לבנות בתים, לאבד קרקעות ולבסס את גבול המדינה סליחה לאומית, רשמית, אמיתית וכנה. סליחה על כך שנבחרי הציבור לא נשמעו לעזרות, לא עצרו את המהלך המסוכן הזה, עליו עד היום משלמים ילדי העוטף בכל פעם שהם רצים למקלט או למיגונית. סליחה על העקירה מבתיכם וסליחה על כך שעד היום המדינה לא הצליחה לפתור את כל בעיות היישוב מחדש. על כך שנאלצתם לחיות את הזלזול יום יום במשך שנים להיאבק נגד המדינה ששכחה אתכם. סליחה על אי הצדק שבא לידי ביטוי בכך שמדינת ישראל יכולה לגרש בצו ותוך הפעלת אמצעים שנויים במחלוקת במשטר דמוקרטי, אבל במקביל לא מפעילה את סמכותה לאכוף צווי בית משפט חלוטים נגד אזרחים אחרים מסיבות פוליטיות. סליחה על כך שאנחנו נגררים ולא מכילים ריבונות כפי שהבטחנו לפני חודש. סליחה על הסדק בקיר הברזל. תודה רבה. תודה. אני מזמין את חבר הכנסת יצחק פינדרוס, בבקשה. אדוני היושב ראש, כשאברהם אבינו הגיע לגרר, הממלכה של אבימלך, שנמצאת היום באזור שיש את שלטון החמאס בעזה, הוא אמר לשרה אמנו להציג את עצמה כאחותו ולא כאשתו. נשאל על ידי אבימלך למה עשית את זה, אמר לו: רק כניעת אלוקים במקום הזה והרגוני. אדם שלא מחויב למוסר האלוקי מסוגל להגיע לרצח. יחלפו אלפי שנים עד שהפילוסוף הגרמני עמנואל קאנט ינסה להציג שיטה מוסרית שמושתתת על השכל האנושי, הצו הקטגורי. עשה מעשיך רק על פי אותו הכלל המעשי אשר בקבלך אותו תוכל לרצות גם כן, כי יהיה לחוק כללי. אם אתה חושב שהמעשה הוא נכון וכולם היו עושים אותו, הוא מוסרי. המלבים, רבי מאיר לייבוש בן יחיאל מיכל, מגדולי מפרשי התנ״ך, דחה את הטענה של קאנט. על מה? על אותו פסוק: רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אומר המלבים כך, אני מצטט: אברהם הסביר לאבימלך, גם אם נראה איש שהוא פילוסוף גדול, חקק לו נימוסים ישרים, הרגיל את עצמו במידות טובות על פי עצת שכלו, והוא עושה משפט וצדקה, הכל על פי מידת שכלו, בכל זאת לא נוכל לבטוח על האיש ההוא או העם ההוא, שבעת תסיתהו תאוותו לעשות רע, שתמיד יגבר השכל על תאוותו. הוא מסיים: השכל לבדו, נימוסים שכליים בלבד, לא יעמדו בפני זרועות או תאוו. עשרות שנים, כולנו יודעים, בודדות, יחלפו עד שעמו המתורבת של קאנט הוציא מתוכו את המפלצת הנאצית בשם הצו הקטגורי, כפי שהעיד אייכמן יימח שמו במשפטו, ביצע את מעשיה המחרידים.
אני לא רב, אני בסוף אדבר גם איתך. אני לא רב, זה בסדר, בסוף. אני לא רב ולא דרשן, אבל אני רוצה לחזור איתכם לעבר. לא, 100 שנה לפני הגירוש הנוראי שהיה בתשעה באב מגוש קטיף. ראשית התנועה הציונית. הרצל וחבריו הזמינו את הנציגות הרבנית לחבור אליהם למפעל הציוני, וחלק גדול מאוד מהציבור שומרי תורה ומצוות נמנע, רוב מניינו ובניינו נמנע מלהצטרף לצעד הזה בנימוק רק הנראית אלוקים במקום הזה בהרגוני, או כמו שאמר רבי שמואל שנרסון מחבד לראשי תניעת בית יעקב לכו ונלכה, אמר להם חבר'ה פספסתם את הסוף של הפסוק באור השם. תנועה אידיאולוגית שאינה נשענת, יהודית, שאינה נשענת על ערכי יהדות, על מצוות התורה, דינה של האידיאולוגיה המדומה הזו להיכשל. אין דבר כזה ציונות בלי יהדות. אנשים לא הבינו, לא הצליחו להבין. אבל מה, הגיע בסופו של דבר האיש שהתאבד על ההתיישבות. האיש שבנה היה בסבסטיה, היה אחר כך כסגן שר, כשר, כמוביל, היה מוביל של הבנייה של ההתיישבות. אבל בתחילת דרכו, כשהוא נהיה ראש ממשלה, מי שלא שם לב, היו כמה דברים קטנים. אני במקרה הייתי שם. הייתי ראש עיר בביתר עילית, ואני זוכר את הימים האלה. עזבו את זה שהוא הוציא את החרדים בקואליציה, בניגוד לדנ"א של מצביעי הליכוד. הוא מינה לראש המינהל האזרחי אדם העונה לשם אילן פז. אילן פז, למי שלא יודע, הדעות שלו היו ידועות כשמאל קיצוני, ואני אומר לכם, כמי שהיה תחת פיקודו של יאיר גולן, שיושב כאן חבר הכנסת, היה ימני קיצוני לידו, תאמינו לי. הוא היה מפקד האוגדה אצלנו, היה ימני קיצוני ליד אילן פז. ואריק שרון, שלא הכיר את המטריה, היה תייר פה, מינה את אילן פז לראש המינהל האזרחי. ראש המינהל האזרחי תפקידו הוא בעין ראש ממשלה בהתיישבות. הכל ישק דרכו, הכל עובר דרכו. מינה אותו ב-2003, דרך אגב, הרבה לפני שהרעיון עלה בכלל, מינה אותו לראש מינהל אזרחי, מינוי תמים. היום תבדקו איפה הוא נמצא, חבר בארגוני שמאל, בקרן החדשה, ביוזמת ז'נבה. הדברים ידועים. אבל זה לא הכל. חבר'ה, כולם יודעים, היה ויכוח משפטי על הבנייה ביהודה ושומרון, הוויכוח מתקיים שנים במשפט הבינלאומי, כן שטח כבוש, לא שטח כבוש. פלי אלבק, זיכרונה לברכה, משפטנית ידועה, כתבה חוות דעת, על פי החוות דעת הזאת, אריק שרון, עם אמנה, עם גוש אמונים, עם הרבה יהודים טובים, הלכו ובנו ביהודה ושומרון את הגבעות, כולם ידעו את הבעייתיות, ניסו בבגץ מפה, בגץ משם. ראה איזה פלא. הייתה אישה מאוד נחמדה, שעבדה במשרד המשפטים, דעותיה גם היו ידועות, טליה ססון. כולם ידעו מה דעתה על החוות דעת הזאת, כולם ידעו מה היא חושבת, מה צריך להיות. דבר מדהים. אריק שרון ממנה אותה לראש צוות לבדוק את החוקיות של הבנייה ביהודה ושומרון, יישוב יישוב קו קו. יישוב יישוב קו קו. לא קשור, חבר'ה, זה, אני מדבר איתכם אחריות גם על בעלי אדומים, גוש עציון, ביתר עילית, לא מדברים איתכם על ההתנחלויות בגוש קטיף. פינדרוס, רק לומר שהחמש דקות עברו, אז אני כבר ממש מסיים. אנא תגיע לסיום. התוצאה בסוף, כולנו מכירים אותה. גירוש אכזרי, נוראי, ללא רחמים. אנשים נקרו מבתיהם בשביל להעביר את המקום לחמאס, לא בשביל שלום, אפילו לא דמיון של שלום, לא בשביל הסכם שלום, כולם יודעים בשביל מה. מה זה מלמד אותנו בסוף? אין ציונות בלי יהדות, רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת משה אבוטבול, בבקשה. טוב, חזרנו מחבר הכנסת פינדרוס במליאה, מדברים על העקירה מגוש קטיף, מה שנקרא התנתקות. אגב, ההתנתקות היה באיזשהו, נגיד, הליך יחצני, נתן לו את השם הזה יאל ארד, זה ידוע, אני לא מחדשת שום דבר, נתן את זה לאריאל שרון, וככה נשאר השם. אני קוראת לזה עקירה, אני קוראת לזה גירוש, אני חושבת שזה צלקת, פצע מדמם בחברה הישראלית, אגב כולה, לא רק אותם אנשים שגורשו. הפער הזה בין החלומות וההבטחות לבין מה שקרה בפועל, זה אפילו מעבר לזה, זה אפילו מעבר לזה. וכן, אני מה שנקרא
איש מרכז שמאל, והדעות שלי הם לא כאלה שצריך בכוח לבנות במקומות שיכולים להיות בעייתיים, כי מי שהרבה פעמים הולך להתיישב במקומות בעייתיים, מאוד לא בגושים הגדולים, הגושים הגדולים הם שלנו והם יישארו שלנו בכל תוכנית, אבל אני חושב שלמשל בהתנחלויות מבודדות, מי שהולך להתיישב איפשהו ב-back of the mind יושב שיום אחד יכול להיות שתהיה שם בעיה, עדיין, ואני הבטחתי את זה לעצמי, בחיים אני לא אצביע ואני לא אתמוך בדבר דומה, בפינוי יישובים. החיילים שלנו, יהודים, לא יכולים לגרש יהודים. החיילים שלנו לא יכולים לגרש את העם שלנו. אין דבר כזה בכל תוכנית שתהיה, בכל סצנריו בינלאומי. טוב, לא חשוב, חשוב שאמרת, אנחנו נמשיך לדבר על, על הגירוש גם אחרי הפרסומות. בואו נצא הפסקת פרסומות קצרה ומיד נחזור. מצטרף אלינו חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ימינה, שלום. שלום, שלום, אחר הצהריים טובים. איך המרגש? אירוע ביטחוני אתמול. טוב, מדינה מאתגרת, תקופה מאתגרת. א', לגבי האירוע של אתמול, האמירה, אני חושב, הכי מרכזית שצריכה להיאמר, זה שצהל חייב לקבל יד חופשית וגיבוי מלא למנוע את המשך ההתעצמות של חמאס, של חיזבאללה, סליחה, בצפון, במדרגה נוספת, שתיצור איום שלא הכרנו עד היום, גם אם המחיר הוא התלקחות ומערכה. כשאני שומע קולות כמו של יאיר גולן ואחרים, שמסבירים לנו למה אסור לצאת למלחמה, גם נסראללה שומע את זה ומבין שהוא יכול להתגרות במדינת ישראל. אנחנו צריכים לומר חד משמעית, תתעסק איתנו, תחטוף. אנחנו כרגע מבחינת העיתוי במקום הכי טוב, חיזבאללה מוחלש, לבנון במשבר כלכלי בריאותי חמור מאוד, איראן במצוקה, יש עדיין נשיא אוהד שלנו בארצות הברית שיתמוך בנו, המשק הישראלי ממילא כרגע בהתכווצות, ממילא בתוכניות סיוע כך שהוא לא ייפגע פעם נוספת כתוצאה ממערכה, אל תתעסק איתנו נסראללה, תתעסק, תקבל מערכה כוללת שתחזיר אותך 15 שנה לאחור ואולי יותר מזה, אני מקווה אגב שאם נגיע למערכה כזאת, נשכיל למנוע את ההתעצמות גם של הנשק הקונבנציונלי כפי שיש היום בכמויות עצומות שאנחנו לא רוצים לומר כידוע את המספר, כדי לא לחזור לאיזשהו מאזן אימה שיש בינינו לבין חיזבאללה, כפי שיש היום. טוב, בוא נדבר, קידמת היום בכנסת 100 מיליון שקלים לעמותות במגזר השלישי. ספר לנו, מה זה הכסף הזה? כלומר, גם חבר הכנסת ינון אזולאי, ובתמיכה מלאה של יושב-ראש הוועדה גפני ואנוכי, לאורך כל התקופה מדברים על עמותות שמתעסקות בחברה, בחינוך, ברווחה, שקורסות בגלל הקורונה. עכשיו, העמותות האלה לא נכנסו עד היום לאף מתווה. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לפרטי הנוסחאות והקריטריונים, אבל עובדתית, הרוב הגדול של העמותות, אלה אגב שנכנסו וקיבלו, זה עמותות התרבות, תיאטרון הבימה ומכל אלה קיבלו מצוין, אבל העמותות האמיתיות שעושות את העבודה שהמדינה לא עושה, הזכרת את הבימה, סליחה שאני קוטעת אותך, הזכרת את הבימה. חבר הכנסת סמוטריץ', אתה יכול לבדוק לי את הסיפור הזה? הבימה ועוד תיאטראות מקבלות בתקופה הזאת כסף, המון כסף, שנכנס לקופה שלהם, הם בעצם לאט לסוגרים את הגירעון. אני אתן דוגמה, בפעימה הקודמת, הוקצו 150 מיליון שקלים לעמותות, וראה זה פלא. כל הקריטריונים תפרו אותם בסוף לעמותות של תרבות וספורט, שיש להם הכנסות ממכירת כרטיסים וכולי, ותפרו להם את הקריטריונים. אבל בוא, אני אומרת לך, מישהו שמקבל את התקציב הזה, מישהו שמקבל את התקציב הזה, אני מציע שנשאל את עצמנו מאיפה מגיעים 50 מיליון שקלים כל שנה לתיאטרון הבימה, ואיך זה שוויוני, ולמה זה עומד בעקרון השוויון הכל כך חשוב. עוד יותר גרוע בקורונה, כי מישהו דיבר איתי ואמר לי, תקשיבי, התיאטרון סגור, כשהתיאטרון סגור, הבימה מרוויחים. אז יש הוצאות קבועות. יודעת מה, אני לא מכיר את פרטי הפרטים, בסדר? יש הוצאות קבועות וצריך לסייע, ואישרנו היום בוועדת הכספים, מקווה שזה יעבור עוד היום למליאה. באמת, חוק מאוד מאוד גדול, יש לי הרבה מאוד ביקורת על כמה סעיפים, הייתי עושה דברים אחרת, אני חושב טוב יותר, גם אחרים חושבים כך בוועדה, ועדיין זה חוק טוב, שנותן ודאות, שנה קדימה, סוג של איזה חגורת ביטחון כלכלית, גם לאזרחים, הערכת דמי האבטלה, גם לעסקים גדולים שלא קיבלו מענה עד היום, כמו מעל 100 מיליון שקל, מעל 200 מיליון שקל, ועד 400 מיליון שקל, ועוד ועוד ועוד, עשינו על זה המון המון עבודה בוועדה, מקווה שזה יבוא כאן היום למליאה, אבל ארגוני המגזר השלישי, אותם עמותות שבאמת עושות את עבודת הקודש של הנוער בסיכון, ושל חלוקת מצרכי המזון וחבילות המזון לאנשים, נשארו מבחוץ. סיכמנו היום עם משרד האוצר, והכנסנו את זה אגב בחוק, תקציב של 100 מיליון שקלים, אני אומר את האמת, זה מעט, כתבנו בפירוש סכום שלא יפחת מ-100 מיליון, כך שנוכל להמשיך להיאבק בשבועות הקרובים להגדיל את הסכום הזה, תוך 30 יום יפורסמו מבחני תמיכה, וכל עמותה שלא קיבלה עד היום בתוכניות הקיימות, תוכל לגשת, ואני מקווה לקבל, כולל הכרה זה לא בשיח שהיה לעמותות של המסתננים וכולי. לא, זה 40 מיליון שקלים שנמצאים במשרד הרווחה, וגם שם אני מאוד מקווה שנצליח לבלום את המהלך, באמת עיוולת עצומה. אני אעריך הקודמים, צריך לומר את זה בטוחת משמעית, זאת אומרת, כל כך מוסרית, כל כך נכונה, כל כך צודקת, הזוי, שיש אצלנו אנשים שלא מבינים את זה. תגיד, אתה פה מסתובב במשכן, אתה מכיר את חברי הכנסת, אנחנו לקראת בחירות?
קודם כל קשה לדעת. אני רוצה כן לומר במהות, אני רוצה, תראי, אני חושב שמקצועית וכל הכלכלנים אומרים את זה, הדבר הנכון הוא להביא תקציב חד שנתי, מכיוון שיש היום חוסר ודאות, צריך להביא משהו מאוד מהיר, שיאפשר אגב בעיקר לתקן עיוותים של 10 חודשים אחורה, עד שיעבור התקציב, כן, 9-10 חודשים אחורה מתחילת השנה, שהתנהלנו בתקציב המשכי של 1/12, צריך להביא תקציב מסודר, ואז לעבוד בצורה מסודרת עם תחזיות, אנחנו מקווים קצת יותר אמינות לקראת 2021. אחד מזה אני מוכרח לומר שההפיכה של זה לפוליטיקה, אגב, שני הצדדים יערה, גם נתניהו שרוצה את זה כדי להשאיר תחנת יציאה, גם גנץ שלא רוצה את זה כדי שלא לתת תחנת יציאה, חבר'ה, תסיקו לעשות פוליטיקה על הגב של אזרחי ישראל, אזרחי ישראל נלחמים עכשיו על הלחם שלהם, נלחמים על מפעלי החיים שלהם, על העסקים שלהם שהם בנו בזיעת אפיים, בעשר אצבעות במשך הרבה שנים, ורואים אותם קורסים מול העיניים, שימו בצד את כל החשבונות האלה, תעשו את מה שנכון וטוב מקצועית למדינת ישראל. אני חושב שבחירות זה מאוד רע באמצע משבר, אבל, וזה אבל גדול, אם הממשלה הזו לא צריך להעביר, וראיתי כבר שצביקה האוזר הגיש הצעת חוק, לדחות את התקציב, כל יום שאין תקציב, יש פחות כלים למדינה לטפל במשבר ולתת לאזרחים את המענה. אם הממשלה לא תצליח להעביר את התקציב בזמן, אין לה זכות קיום, ואז אין ברירה ללכת לבחירות. שוב, זה רע. רגע, אתה אומר לי אין ברירה, רגע, אתה אומר לי אין ברירה, מה קורה עם פיזור ממשלה בלי בחירות? זה משהו שהוא ריאלי? את מתכוונת החלפת ממשלה. כן? אני לא מכיר, אני לא רואה שום חלופה ריאלית כזאת. שוב, אנחנו אופוזיציה, ולמרות זאת אני אומר, ומצפה, גם מגנץ וגם מנתניהו, אל תהיו ילדים, אל תתעסקו בפוליטיקה על הגב של אזרחי ישראל, קחו אחריות, תעשו את מה שאתם צריכים לעשות, ואת כל את הפוליטיקה נעשה אחר כך. גם אנחנו משתדלים כאופוזיציה אחראית, ואני אצביע היום בעד התוכניות שהממשלה מביאה, כשהם יגיעו כאן למליאה והצבעתי בעדה מוועדת הכנסת, כי אנחנו משתדלים להיות אנשים מאוד ענייניים, ולשים בצד עכשיו את המשחקים הפוליטיים. יש פוליטיקה וזה בסדר גמור, תפקידי כאופוזיציה לאתגר את הקואליציה ולדאוג שתעשה דברים יותר טוב ויותר נכון, בחירות זה רע, ובתנאי שיש מינימום של משילות. אם הממשלה לא מצליחה להעביר תקציב, שתלך הביתה. אוקיי, אז במידה והממשלה, ותראה, הממשלה הזאת יש בה המון קשיים, אנחנו רואים את שיתוף הפעולה לוקה בחסר הזה, שמים באחד השני מקלות בגלגלים, אנחנו יכולים לתת דוגמה של איכוני השבק, וכסף שלא עבר וכו'. את יכולה להסביר לי משהו טוב שקורה בממשלה הזאת? אנחנו לא מתקנים את מערכת המשפט, אנחנו לא מכילים את הריבונות, אנחנו לא מעבירים תקציב, אנחנו לא מפתחים את החינוך ואת הזהות היהודית של מדינת ישראל. מה אנחנו כן עושים? יש פה איזה כיפאון, ועסוקים בלריב פוליטית. אז הרמת לי לשאלה הבאה. בין שני אנשים שהיו אומרים להיות שותפים. אז הרמת לי לשאלה הבאה. אז למה בעצם לא להחליף את הממשלה הזאת בקונסטלציה? ויש אי אמון, אפשר להצביע אי אמון, אפשר לבטל את חוק ראש הממשלה החליפי. יש פתרונות. וכנסו לממשלה, כנסו לקואליציה. א', אין כרגע שום אופציה כזאת, הרי אין 61 אצבעות, גם אם אנחנו ניכנס, אני מזכיר לך, רצינו להקים ממשלת 61, לפחות אנחנו. נתניהו, אני לא יודע להגיד אם רצה או לא רצה, אני יודע שברגע שהייתה לו הזדמנות לזרוק אותנו החוצה, הוא עשה את זה, לא נהיה לפנו מסע ומתן, לא רוצה כרגע לחזור אחורה. אני לא מכיר כרגע אופציה כזאת, לא מכיר דיונים כאלה. במצב הנוכחי, בוודאי, אין לנו מה לחפש בממשלה הזאת. אמרתי, היא לא ממשלה שמקדמת שום דבר ממה שאנחנו מאמינים בו, ולצערי הרב, רק עושה אחרת. תראי מה עושה אמיר פרץ. אני מציע לכם, כערוץ 20, תעשו תחקיר מה עושה אמיר פרץ בכלום זמן. האיש עוד לא חודשיים אחראי על הזרת התיישבות הבדואית בנגב. שלל תוכניות שמונחות היום על הפרק להלבנה של הרוב הגדול של הבנייה הבלתי חוקית של הבדואים בנגב באיזה ישראבלוף. הם לוקחים את היישוב, מרחיבים לו את גבול הקו הכחול, כך שכל הפזורה תהיה בפנים, אומרים איזה יופי, הסדרנו את הפזורה, הכנסנו אותה לתוך היישוב, כן, הרחבנו את היישוב אליו, וכל המשולש של באר שבע, ערד ודימונה הולך להיות עכשיו משולש בדואי אחד גדול, וזה אסון לחזון הציוני של בן גוריון. לא של בצלאל סמוטריץ', איש הימין הקיצוני, כן, אלא של בן גוריון, איש מפאי, ועוד המון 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 בעיות. אין שום דבר טוב בממשלה הזאת. אין לך שותפים בליכוד לסכל את התוכניות האלה של שר הכלכלה? אני מנסה. תחושתי שזה לא מעסיק אף אחד. זה לא מעניין את ראש הממשלה לצערי. היו לי איתו לא מעט שיחות על זה גם בכנסת ה-20. היו לו לא מעט עימותים איתו עוד לפני זה, כשהייתי ברגבים, והוא ניסה לקדם את התוכנית של פראוור ובני בגין, מי שזוכר, דוח גולדברג, בסוגיה הזאת. שוב, זאת ממשלה באמת לא טובה למדינת ישראל. ועדיין אני אומר, אם את הקורונה היא תצליח לנהל, בפן הבריאותי, וסוף סוף יש לנו פרויקטור, הרבה מאוד זמן לקח למנות אותו, גם זה כנראה בגלל פוליטיקה קטנה, אבל יש פרויקטור, תנו לו לעבוד, תעשו את מה שצריך לעשות ברמה הבריאותית, תעשו את מה שצריך לעשות ברמה הכלכלית. הוא מכיר צוות מומחים, יש לו אותו כבר תוכנית, כן, הוא עושה את מה שנפתלי בנט עשה לפני בערך חודש, ומבין שאין ברירה, צריך להקים קבינט מומחים. בוא, זה דבר נורא אמיתי, יערה, וזה תפקידנו. כן, בסדר, זה תפקידה של אופוזיציה. זה דיון של אתמול, שנפתלי בנט הציע את ההצעות, ואז יצא לשר הבריאות במליאה. זו תפקידה של אופוזיציה, עזבי, כל אחד וסגנונו הוא. תפקידה של אופוזיציה זה לאתגר את הקואליציה, זה לייצר סוג של קואליציה צלילה. שתסביר לציבור איך עושים את הדבר הזה נכון. ואני שמח שהממשלה עושה את הדברים הנכונים. אני אומר, אני יודע גם לפרגן ולחזק. שמח שעושה, ומוטב מאוחר מלעולם לא את הדברים הנכונים. מקווה שתעשה אותם גם כלכלית, ובראש ובראשונה, אחרי החבילות שהן סוכמות עכשיו, תעביר תקציב מדינה כדי שתהיה יציבות למשק, כדי שתהיה יציבות למשקיעים, כדי שדירוג האשראי של מדינת ישראל לא ייפגע, כדי שתהיה יציבות לאין ספור עובדי שלטון מקומי שאין להם מושג אם יהיה להם תקציב בתוך השנה לרשות המקומית או לא יהיה להם תקציב בתוך השנה. ואני רוצה לחזור איתך בעניין הזה שאתם מחליטים עכשיו הכסף הזה בוועדת כספים, גם 100 מיליון, גם כספים אחרים.
אנחנו בטוחים שהוא עובר, או שעוד פעם נגיע לפקידים והדברים? זאת שאלת המיליון דולר. מה שניסינו אנחנו בוועדה זה לפשט את הקריטריונים כמה שרק אפשר. כן. לייצר מנגנונים כמה שיותר פשוטים. אני מאוד מקווה, זה נכון. הפעימה הראשונה, השנייה והשלישית נתקעו בהמון המון בירוקרטיה, והיו אחוזי ניצול באמת קטנטנים. אני מאוד מקווה שבחוק שאנחנו מעבירים עכשיו ביצוע יהיה יותר טוב, אבל שוב, זה אחריותו של שר האוצר. זאת אחריותה של הממשלה, לוודא שהכלים שהיא קיבלה מאיתנו בכנסת, יעשו באמת השימוש הנכון, ויעבירו את הכסף כמה שיותר מהר למי שצריך אותו. טוב, תגיד, אתה קם בבוקר לעבודה או לבית ספר, או איך שנקרא לזה, בחדוות יצירה, בחדוות עשייה? חד משמעית. מה אתה חושב על ההתבטאות של שר הביטחון בעניין הזה? לא שמעתי, מה אמר? לא שמעת איך אני מפסיד? לא. שר הביטחון אצל דנה וייס. מה אמר? אמר שהוא לפעמים לא רוצה לקום לבית הספר, ואז אשתו אומרת לו, אבל אתה בהנהלה. אז הוא קם והולך לבית ספר, ובסוף הרעיון, הנה, אני אתקן אותך בעוד איזה פרט, בדרך כלל אתה מעודכן והכל, חברת קספוטריץ'. תמיד כיף להיות מופתע, אבל תודי. ובסוף הרעיון, אז נפרדה ממנו, מראיינת דנה וייס, ואמרה לו, תודה לשר הביטחון וראש הממשלה החליפי. אמר לגנץ, רק שר הביטחון. רק שר הביטחון. קודם כל, אם הוא מפנים את העובדה שראש הממשלה הוא לא יהיה, זה טוב. להישיר מבט למציאות ולהכיר בה, זה תכונה חשובה, שלב ראשון בלהתמודד נכון עם המציאות. אני קם כל בוקר באמת בשמחה גדולה, עם מוטיבציה גדולה. הייתי כאן 4 שנים בכנסת ה-20, במחדוות יצירה אדירה, עבדתי קשה, יש בבית הזה דינמיקה נהדרת. כן, אבל בסוף ההתבטאות הזאת... אני מקווה שהבאתי תוצאות, עשיתי את זה נהדר, אני מקווה, תמצתי כמה שרק אפשר כשר, ואני עושה את זה עכשיו גם באופוזיציה, ואני אחדש לחידוש. אבל ההתבטאות הזאת של מי שאמור להיות פה ראש ממשלה, אותי זה מטריד אני, בתור אזרחית. לא, אני מסכים. אני חושב שמי שלא קם בבוקר, מלא אנרגיות וחדוות יצירה ומוטיבציות, שיניח את המפתחות ויצא לפנסיה, זה בסדר. אולי זה עניין של גיל, אולי זה עניין של אופי. לומר את האמת, גנץ לא נראה איזה מישהו עם, בכלל עם אנרגיות, מי יודע מה. ולכן חשבנו, ואנחנו עדיין, אני לפחות עדיין חושב שהוא לא מתאים להיות ראש ממשלה, בטח לא במדינה מאותגרת כמו מדינת ישראל. אני כן אומר, מי שאין לו כוח, שלא יעשה טובה. ומי שרוצה לבוא, שיבוא עם מוטיבציות ועם שמחה, ויעשה, ואני אומר לך, גם באופוזיציה, פתחנו ב-100 מיליון, יש עוד המון דוגמאות כאלה, אפשר לעשות המון המון דברים כן, טובים. כן, טוב, עוד שאלה אחרונה, לפני שאנחנו ניגע בקירה ובגירוש, ליד בנרי, כל העבירות הבנייה לכאורה שנחשפות לאחרונה, וגם עכשיו, היה שם איזשהו עימות מחוץ לביתה, אני לא רוצה להיכנס, כן הבן שלה, לא הבן שלה, בסופו של דבר, משרד המשפטים הוציא את ההודעה הזאת להגן עליה, להגן על מישהו שהוא בכלל לא הבן שלה. מה קורה? משרד המשפטים בסוף של דבר צריך לעבוד? משהו הלך לאיבוד, אני מוכרח לומר. תופעה שצריך לחקור אותה מעבר למשפטית, גם פסיכולוגית. משהו הלך לאיבוד בהתנהלות לצערי הרב של היועץ המשפטי לממשלה ושל אנשיו בכל התקופה האחרונה. תראי, הסיפור הזה של המכרז בראש העין, להערכתי, ואנחנו רק בקצה הקרחון שלו, הולך להתברר כסיפור הולילנד קטן, ואולי אפילו לא קטן. והמעורבות, עכשיו אני שומע שזה בעלה ולא היא, זה בדיוק כמו שוויינשטיין לא ידע לעובדת הזרה של אשתו, כן? היא נקטה לו את הבית ובישלה לו חביתות, אבל זאת הייתה עובדת הזרה של אשתו, אותו דבר אשתו של, נכון, אהוד ברק, אהוד ברק. גם היה לו איזה משהו כזה, אז כשלא נעים, אז... אבל אגב, מירב בנארי לא אחראית לעסקים, ליאת בנארי, כן. לא אחראית לכספים של בעלה, אבל נתניהו כן נהנה ממימון ההגנה המשפטית של אשתו, ולכן בן אדם מבקש לבחון את זה שוב. זה הזוי, אני שואל את עצמי, באיזה יקום אדם שמגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה, מקבל את ההחלטה אם לאפשר לו לקבל מימון להגנה או לא? הרי זה ניגוד עניינים ברמה, איך אומרים, מהמקפצה, מקפצה אולימפית. באיזה יקום אדם כזה מנסה שוב ושוב ושוב למנוע באפשרות של ראש הממשלה לקבל את ההגנה המשפטית שלו? באיזה יקום שר המשפטים ניסנקורן, השותף של גנץ, החשוד בפרשיית הממד החמישי, אז מקבלים שם החלטות, ועכשיו היום שמעתי ואני מסייג כי אני לא מכיר אם זה נכון או לא נכון, אבל שיועץ של חברת הממד החמישי הוא אח של... של הממלא מקום המפכ"ל המשטרה, זה כן נכון. אבל... דודי... ועוד פעם, אני לא מטיל דופי באף אדם, אבל חברים... רגע, דודי כהן היה המפכ"ל הקודם, הוא היה יועץ של הממד החמישי, והוא אחיו של ממלא מקום המפכ"ל הנוכחי, זה עובדתי. זה עובדתי, הוא גם היה שותף בתוך השיחות, בתוך ההתייעצויות של עניין המכרז והפטור המכרז. אז לכן כנראה המשטרה החליטה שהיא לא מסוגלת לחקור, ולא מצאו מי שכן יחקור, ואז העבירו את זה מדן אלדר לבומי למברגר, כדי שכנראה יעזור לתיק הזה לא לתרומם יותר מדי, ושוב, כי שר משפטים. עכשיו תראו, כל דבר אפשר להסביר, אבל אם זה הולך כמו ברווז, מגעגע כמו ברווז, זה כנראה ברווז, וזה נראה רע. אז כמו שאנחנו לא מוכנים לקבל ניגוד עניינים של שופטים שיושבים בתיקים שהבעלים או הנשות, נשותיהם מתפרנסים ועושים המון כסף בלייצג אותם, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה. אנחנו גם לא מוכנים לקבל את הניגוד עניינים של ראש, של מנדלבליט, שמגדיר לראש הממשלה את הסכם ניגוד העניינים שאוסר עליו להתעסק ב
תמשיך כבודה. לא, אבל... בענייני מערכת המשפט שבראשה עומד מנדלבליט, שהגיש כתב אישום כנגד נתניהו, ואני אומר את זה כאיש אופוזיציה, ואני כועס על נתניהו, אבל אני משתדל להיות אגון. אבל חבר הכנסת סמוטריץ', כבר עברנו את ניגודי העניינים, כבר הגענו לזה שרשות התחרות, כן, בודק את הממד החמישי, כבר הגענו לזה שהוא מעביר תיק מדן אלדד, כן, למשנה לפרקליט שבכלל אמור ללוות תיקים, למומי למברגר. אגב, מומי למברגר, יש לכאורה עניין של טיוח פרשה אחרת בעניין הטרדת צוערות, הכל צף כרגע. אני אומר... אתה מדבר איתי על ניגודי עניינים, אני כבר עברתי איתך שלב קדימה. אני אומר ליועץ המשפטי לממשלה באמת אמירה אחת. קח בחשבון שאנחנו חיים בעולם שקוף, ושאתה את כוחך, את סמכותך, את הלגיטימציה שלך פה, שואב בסופו של דבר מהציבור. וכשהציבור לא נותן אמון, והוא לא נותן אמון בצדק, מכיוון שהוא רואה דברים שהוא לא מסוגל להגן אליהם. אתה הגשת כתב אישום, אתה כרגע בניגוד עניינים, אתה לא יכול להתעסק בשאלה האם הנאשם יוכל להגן על עצמו או לא יוכל להגן על עצמו. אתה גם לא יכול לקבוע האם הנאשם הזה יוכל או לא יוכל להתעסק בעניינים שלך. יש א' ב' של מוסר, ולא דיברנו כמובן על נציב קבילות שופטים, שהיה שופט בעצמו ושחבר, כן. זאת מערכת באמת מורכבת, ואני חוזר רגע לממשלה, ואת יודעת מה? אני חוזר לעומד בראשה. וזה משפט אחרון. הרי נתניהו בסופו של דבר אוכל היום את פירות הבאושים, שהוא בעצמו גידל וטיפח במשך 13 שנות שלטונו. וקחי רק 3 שבועות אחורה את הוועדה שאני ביקשתי להעביר כאן לבדיקת ניגודי העניינים של השופטים, ואני חושב שהוועדה הזאת הייתה חופרת לעומק ומגיעה להרבה יותר, כי הרי הניגוד העניינים הזה, מה שניצב בבסיס שלו, זה תפיסה כזאת שאנחנו לא דופקים חשבון לאף אחד. לא מחויבים לחוק, לא מחויבים לסטנדרטים, לא מחויבים לציבור, וכשהיינו חופרים, היינו מגלים את זה, והיינו מנסים את המערכת להתחיל ולהבריא, וגם את זה. טוב, צריך להגיד, הליכוד תמכו, אבל בפועל חלק לא היו. זה אגב סיסמה יפה, תמכו, אבל ברחו. אוקיי, אנחנו חייבים לעבור לדבר על הגירוש ועל הקירה, בכל זאת 15 שנה, ואנחנו ממש רגע לפני תשעה באב. מה אנחנו, מה אתה לומד היום, בוא נגיד, והאם אנחנו צריכים לחזור לעזה, ואם כן ואם לא, ומה קורה גם עם צפון השומרון? קודם כל, ברור שאנחנו לא רק צריכים, אנחנו נחזור. נחזור לחבלי המולדת האלה. בצפון השומרון זה יותר פשוט, כי המעמד הסטטוטורי של השטח לא השתנה, וצהל שולט בו, והוא נשאר שטח C, זה עניין של החלטה. ככה, בפיפס, מקימים מחדש את 4 היישובים, ואולי הם רוצים עוד כמה יישובים. בגוש קטיף זה כמובן יותר מורכב, בגלל הבריחה מעזה וההשתלטות של חמאס, וגם לשם לא תהיה ברירה, אלא לחזור. אחרת אנחנו נחיה מסבב לסבב לסבב, וכל פעם חצי מדינה תהיה תחת איום של טילים, והאיום הזה ילך ויגבר, כי יש מנהרות, ויש אמל"ח שעובר לשם, ויש ייצור עצמי שקורה ברצועת עזה. אפשר לטמון את הראש בחול כמו בת יענה, אפשר לדמיין, אגב, פרס היה אלוף בזה, מזרח תיכון חדש, חומוס בדמשק, אז אפשר גם לדמיין שהאיום הזה בעזה ייעלם בעצמו. המציאות מלמדת שכשאנחנו נוכחים בשטח יש ביטחון, וכשאנחנו בורחים מהטרור הוא רודף אחרינו ואין ביטחון. אני משוכח שנחזור, ואמרתי עכשיו כאן, לפני שירדתי אלייך במליאה. במליאה, אין לנו חלק מהדיון. אז כן. אמרתי כאן עכשיו במליאה, שאת פירותיו של המאבק שנוהל נגד הגירוש מגוש קטיף, שהובילו אותו באמת בגבורה הירואית, המתיישבים עצמם עם מאות אלפי תומכיהם, המאבק הזה נשא פירות שילוו אותנו עוד הרבה מאוד שנים. הרוח הגדולה שנבנתה בו למרות שנכשלנו בו. נכשלנו במבחן המעשי, כיוון שהגירוש בוצע. המאבק הזה בנה הרבה מאוד כוחות, הרבה מאוד תובנות, והם יובילו ויהיו הדלק שיניע גם את השיבה המחודשת לכל היישובים, גם בגוש קטיף, וגם אם זה ייקח זמן. אגב, הזמן הוא בעיקר כדי להכשיר את דעת הקהל בחברה הישראלית למהלך כזה, להבין שאין ברירה, ושזה מהלך נכון, יהודית וציונית, וממילא גם אסטרטגית וביטחונית. ייקח קצת זמן להסביר את זה לציבור כדי לקבל גיבוי של הממשלה, לממשלה למהלך כזה, אבל אני משוכנע שהוא יקרה, ואם הוא יקרה בעזרת השם, כשהוא יקרה, זה יהיה מכוח הרוח הגדולה של מתיישבי גוש קטיף, מתיישבי יהודה ושומרון, שממשיכים לסדת את הרוח הגדולה הזאת. היום החלוצים בנגב, בגליל, האנשים שהציונות היא עדיין הרוח שמפעמת ומניעה אותם, ולכן אני אומר מוקדם עוד לסכם, גם כשיש איזה מפסידים בקרב קטן, ממש לא מפסידים את המערכה כולה, מסתכלים קדימה. הזאת, אנחנו מנצחים כי ארץ ישראל הולכת ונבנית. ואני ממליצה ככה לצופים שלנו, גם ללמוד קצת על מערכת המשפט באותם שנים. יש ספר נהדר של בועז סנג'רו. על המעצרים, 6,000 עצורים בתשעה חודשים, על תפקידו של שי ניצן. הערכות מעצר סיטונאיות, מעצרי תום הליכים על קטינים, עבירות שמעולם לא בדקו אותם, עצירת מפגינים בדרכם, מדברים היום הרבה על זכות המחאה וחופש הביטוי, איך שהוא שמור רק לצד אחד, המערכת התגייסה טוטלית למכונת ההרס והגירוש של שרון. שברה כל סטנדרט מסודר של משפט ושל צדק, כל משהו שמקובל בארץ, בעולם. תמיד אומרים לי, תקשיב, אם אתה תחליש את בגץ, אני אגב לא רוצה להחליש, אני רוצה לחזק אותו רק שיעשה את תפקידו, אבל אם אתה תחליש אותו, כמו שאומרים בשמאל, מי יגן על המיעוטים ועליך כשתצטרך? הוא לא היה שם עבורנו כשהיינו צריכים. הפרקליטות, כל לוחמי זכויות האדם, כל הארגונים הנהדרים, לא היו שם כשאנחנו צריכים, כמו שהם לא נמצאים אגב לצדם של תושבי דרום תל אביב, הם נמצאים לצדם של מיעוטים מאוד מאוד מסוימים, בעיקר אם הם ערבים, מסתננים, אריתראים, לא לצדם של מיעוטים אחרים שהם חלק מהעם היהודי.
חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ימינה, תודה רבה על הדברים האלה. תודה, תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. זמן כנסת, מצטרף אלינו פרשננו קובי פינקלר, שלום. קובי פינקלר, שומע אותי? קובי פינקלר איתנו? כן, איתכם. כן, קובי, עדכון שלך, גם ראש הממשלה היה היום בגזרת הצפון, נשא דברים? כן, שר הביטחון וראש הממשלה מבקרים בצפון. אני חושב שהמימד החשוב והתוצאה החשובה של הביקור הוא ההודעה לפני כמה דקות של דובר צהל על ההחלטה לתגבר את פיקוד הצפון בכמה אמצעים, גם באמצעים מדויקים. כלומר, כל המערך של האש המדויקת של צהל עולה צפונה, וזה ייתן תוסף כוח למקרה ונצטרך. וכנראה שהערכה בצהל שהחיזבאללה לא אמר את מילתו האחרונה, גם תגבור כוחות נוספים בפיקוד הצפון, מעבר ליחידות שבהם תוגבר פיקוד הצפון בשבוע שעבר, וגם אמצעים נוספים שמעביר צהל לצפון הארץ. למור, כל הדברים הללו, לאור הביקור ולאור ההנחיות, גם של ראש הממשלה, גם של שר הביטחון, אליהם מתווספים גם הרמטכ"ל, גם ראש אגף המודיעין כמובן, עם כל המידע המודיעיני, גם ראש אגף המבצעים. למור, צהל בהחלט מתכונן ונערך אל מול פני הלבנון, אל מול פני חיזבאללה, כדי לקדם כל רעה וכל פעילות שלא תהה מצד הלבנונים ומצד החיזבאללה בעיקר. קובי, אני רוצה את הדעה שלך בנושא הזה, כי אני שומעת במהלך היום המון כל מיני דעות, פרשנויות. אתמול צהל תפקד נכון מבחינה הרתעתית, כלומר חיזקנו את ההרתעה או שחקנו אותה בגלל שאנחנו יודעים שלא היו הרוגים בכוחותיהם וכו'. אני אסביר בצורה הכי מדויקת שישנה. ההרתעה של צהל קיימת. זה שלא הורגים כמה מחבלים בכוונת מכוון, וזה שלא פוגעים בכוונת מכוון, זו תוצאה של, גם של מדיניות. צהל לא פועל על הקרקע לבדו. ישנה מעטפת שלמה, גם צד מדיני, גם צד עובדתי, וכל השיקולים האלה נלקחים בחשבון, וצריך לקחת אותם בהבנה. כלומר, כשצהל מסתכל על תמונת המצב בצפון, הוא רואה את העוצמה שלו, יודע את היכולות שלו, מבין את הצד השני, יודע שהצד השני ניסה לעשות משהו, אבל אותתנו לו ושיגר לו למסרים הכי ברורים שיש. לא בטוח שלהרוג שניים שלושה מחבלים זה היה הדבר הנכון מבחינת מחשבתו של צהל. כי הוא מסתכל כאמור על כל המעטפת. אתן לך דוגמה לשני דברים נקודתיים. הדבר הראשון הוא כמובן שמה שחווים אותו כל הזמן, הנושא של הקורונה. לא בטוח שעכשיו זה נוח למדינת ישראל וגם לצד הלבנוני כמובן, להיות בעד מלחמה בסיפור של הקורונה. דבר שני, מיום ראשון אנחנו נכנסים לתקופת בין הזמנים. עם ישראל מטייל בצפון. הרס התיירות שם, קל מאוד להרוס אותה, כמו שהסיפור של הקורונה והכלכלה, אפשר מהר לסגור את כל כן. מדינת ישראל, ואז אף אחד לא ייתה. לכן אני חושב, מתוך השיחות שאני מקיים גם עם גורמים מדיניים וגם עם גורמים צבאיים, אתה מקבל את התמונה הזאת, ולכן התשובה שלי היא מאוד ברורה לשאלה שלך. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה על העדכון הזה. תודה, יאה. מצטרף אלינו יעקב מרגי, שס, יושב ראש ועדת הכלכלה, שלום. שלום. בוא תן לנו ככה עמדה שלך לגבי פעולות צהל אתמול, איך אתה רואה את הדברים, גם שיתוף פעולה של ראש הממשלה ושר הביטחון, ככה לא דבר שאנחנו רואים בשגרה. קודם כל אנחנו שוב ושוב יודעים ורואים שיש על מי לסמוך, אנחנו דרוכים וטוב שכך, צריך להישאר דרוכים. והמסר עובר, אני יודע שיש שיח סביב, כאילו זו לא פעולה הירואית. זה לא מובן מאליו, מי שמכיר תנאי השטח במקום הזה, מי שחי במקום הזה יודע, יודע שזה לא מובן מאליו, זו משימה קשה מאוד, זה מקום שבאמת, באמת צריך להיות עם עיניים פקוחות, והוכיחו לנו שצהל עם עיניים פקוחות במקום הזה, והחיזבאללה יודע, יודע שהוא לא יכול לדרוך לנו על העצבים החזקים שלנו, כי אנחנו נגיב בעוצמה, ואני חושב שהמסר עובר אתמול על ידי גם שר הביטחון, גם ידי ראש הממשלה, שעוד פעם אחת, שהם ינסו אותנו, התגובה תהיה עוצמתית, ואני שמח שזה ככה, אני שמח שאנחנו לא מתלהמים ולא זה, נכון, כולנו רוצים לראות איזה, התרגלנו לראות שהפעולות של צהל הם... תמונת ניצחון, רוצים לראות תמונת ניצחון. אני חושב שהייתה תמונת ניצחון.
הם ניסו לחדור ליישובים, צהל ידע להיות דרוך בזמן הנכון, הכניס את היישובים לזמן מה, לכוננות, ומנע, מנע, מנע, למה שלא נסתכל על זה? מנע יכול להיות פיגוע קשה. חבר הכנסת מרגי, אני רוצה להבין ממך לגבי, שמעתי התבטאות שלך לגבי המכתזית, מה עכשיו נזכרתם, ועל האפליה בכל מה שקורה במחאות, כלומר, אכיפה בררנית, אפשר להגיד, של משטרת ישראל, יד קשה, אם נגיד עם החברה החרדית, וגם צריך להגיד מגזרים נוספים, ויד קלה עם מה שאנחנו רואים מחוץ לבלפור ובתל אביב. תראי, מי שעוקב אחרי הציוצים שלי, הם לא רבים, אבל הם ממוקדים, ואני מסורתית, אני לא אוהב לראות ולשמוע מוסר כפול בחברה הישראלית. אני חושב שצריך לשמור על חופש ההפגנה והמחאה, אני נגד חופש האנרכיה. אני אמרתי זאת בצורה. אני עדיין אומר, צריך להפגין, צריך למחות כלפי הממשלה, אם צריך, אבל חסימת כבישים, אצלי זה היה טאבו, זה היה קודש קודשים, כלפי כל המגזרים. גם כשהחרדים, הפלג ירושלים, חסם כבישים, אני התבטאתי בצורה קשה, שאני לא יודע אם התבטאתי אי פעם כלפי מגזר כזה או אחר. אז פתאום במכתזית שזה רק מים, לא בואש, צריך להגיד, בחברה החרדית יש את השימוש בבואש, חטפו בואש, מים צבעונים, מים צבעונים, בואש הוא סירחון אדיר. שקשה להיפטר ממנו. קשה להיפטר ממנו, זה נשאר להם בתודעה, באף, בנחיריים, עוד זמן רב. ואבירי זכויות האדם נדמו, לא קיימים. אז עכשיו שמאפשרים אנרכיה, אנחנו רואים את הדחיפות של השוטרים. כלפי השוטרים כרגע, וכשיש לי ביקורת המשטרה, דחפו שוטרים, היו אלימים כלפי שוטרים, והכל בסבלנות ובסובלנות. נכון, כשהגזימו, חטפו סילוני מים, אני רוצה להגיד להם שאנשי פלג ירושלמי היו מוכנים להתקלח עם הסילונים האלה. טוב, תשמע, ולאן זה הולך? כלומר, אנחנו, בסוף יש לחץ פוליטיקאי משמאל, אני רואה פתאום הנשיא, אתה יודע, פתאום התעורר, לא ראיתי באלימות לפני שבועיים שהייתה מחוץ לבית ראש הממשלה, ואגב צריך להגיד גם הסתה מאוד קשה, לא ראיתי אמירות, וגם התקשורת פתאום, אז מה, אז יפסיקו שימוש במכתזית, כמו שאמרו פה, שמעתי חלקים בקואליציה שזה לא דמוקרטי אפילו. פתאום, אז לכן אמרתי, מה קרה התעוררתם? אני, תקשיבו, אני קורא להם, היה לנו שר אוצר שאמר, משוגעים רדו מהגגות, כן. אני, אולי לא מתיימן להיות שר אוצר, אומר להם, משוגעים רדו מהגגות, אנרכיה לא תהיה פה, לא נאפשר פה, אנחנו דמוקרטים, הדמוקרטיה בנשמת אפנו, אבל באותה נשימה, באותה נשמת אפנו, אנחנו נלחם ונשמור על הדמוקרטיה. לא נאפשר פה אנרכיה, יש פה קבוצות באוכלוסייה שססות אל קרב, רוצות להפוך את ההוויה החברתית, האזרחית פה, לאנרכיה, לא ניתן זאת. מי ואני, אלה? אותם מפגינים מחוצים את ראש הממשלה? שאלה, כן, כן, כן. יש כאלה שלא יספרו לי סיפורים. האוכלוסיות שנענקות בגלל המצב המשברי הכלכלי של הקורונה, הן באות לפה, לדיונים פה, אנחנו שומעים אותם, רואים אותם. יש קבוצות, יכול להיות שבחלק מהמוחים באמת באו מדם ליבם, אבל יש שם קבוצות שבאות בגלל המחאה הפוליטית. אם יקראו לזה מחאה פוליטית, לגיטימי. תבוא, שים את זה, אתה לא יכול ליצור, אתה יודעת מה, ואיפה האחריות? אנחנו במצב של מלחמה. איפה האחריות? איפה הסולידריות? להוסיף קושי על קושי? מסכות, איפה, ריקודים. הכל, אני אומר, למה עכשיו? עכשיו. אז במקום שהמשטרה תטפל באכיפה של מסכות, זה צריכה להפנות כוחות להפגנות. תמונות קשות שמערערות את החוסן החברתי של מדינת ישראל, למה? האזרח שיושב בבית וצופה ורוצה לראות אחווה, אחדות בתקופה כזו, קשה לו, יש לו מצוקה, הוא רואה את התמונות האלה, הוא מאבד תקווה. איפה האחריות? בזמן מלחמה איבדנו את זה? ולכן זה מקומם, ואני קורא, יש זמן למחאות. אפשר למחות גם היום, לעשות זו במידה ובמסורה, לא לחסום כבישים. וגם, לא נורא גם להתחשב במצוקתם של השכנים. אפשר למחות יום אחד במקום אחד. לעבור למקום אחר. יש שם ילדים, יש שם קשישים, יש שם חולים. אז כשבאים להתלונן, זה פתאום מרים עם גבה. חופש המחאה, הפגיעה בדמוקרטיה. נו, שלא יספרו לי סיפורים. תגיד, ש"ס עדיין כועסים על כחול לבן? מה זה כעס? בואי תקשיב, זה לא עניין של כעס, הייתה מחאה. אני לא רוצה, אני לא אשתמש במילים חריפות, אבל הם... לא, אני אענה לך משהו. הם עבדו עליכם, בוא נגיד ככה בלשון, הם עבדו עליכם. אנחנו כעסנו על הליכוד באותו יום יותר מאשר על כחול לבן. למה? כי ציפינו מראש הממשלה, מהליכוד, שיגלה מנהיגות,
של הנהגת קואליציה, מנהיגות, משילות, בהצעה המביכה, שבוע לפני כן, של בצלאל סמוטריץ'. נכון שזה נושא חשוב, צריך לבדוק אותו וזה, אבל יש כללים בהתנהלות קואליציונית. אתה לא, אם אתה כראש ממשלה, כסיעת שלטון, מפלגת שלטון, משדרת זיגזג או שפשבת לפי דברים שנראים ולא נראים ונשמעים, אז מותר לכולם. הכעס שלנו התפרץ לאו דווקא רק על כחול לבן. אנחנו גילינו אחריות, וזה מה שחטפנו. ובצדק, כחול לבן אומר, הבכתם אותנו שבוע שעבר, נביך אתכם השבוע. לכן הכעס שלנו היה על הליכוד לא פחות מאשר על כחול לבן. אז אנחנו יכולים לסמן תאריך לבחירות, או שאנחנו תראי, רחוקים מקווה, משם? תראי, אני מקווה, תראי, יש את האמרה שכל האם זה מגעגע כמו ברווז, והולך כמו ברווז, זה ברווז. זה נשמע כמו לפני בחירות, אני מקווה שלא. כפי שאמרתי בסוגיית... מה שעשית מחובה בסוגיית התקציב? אנחנו נעשה הכל קודם כל שתהיה יציבות שלטונית. אנחנו בעד לקיים את הקואליציה הזו עד תומה. אז זה... אני לא רוצה להתייחס לסוגיה כזו או אחרת. אנחנו נעשה הכל שתהיה פה אחריות, שתהיה פה משילות. זה לא זמן לבחירות, זה לא זמן לסכסוכים. וכפי שאמרתי כלפי המפגינים, שהעם רואה את זה ונחלש, וכנ"ל גם המנהיגים, העם רואה אתכם ונחלש. המחלוקות האלה מחלישות את החוסן החברתי של מדינת ישראל. טוב, זה גם אפשר להגיד לקראת תשעה באב, את הדברים האלה עוד יותר מקבלים משמעות. אחדות תמיד, ודאי. אני רוצה להעלות בפניך סוגיה ככה לסיום. אנחנו, אני בת לעדות המזרח, בית מסורתי, ואני יודעת שהציבור המסורתי בימים של חגי תשרי וגם ימי סליחות, הם נמצאים יותר בבתי כנסת, יותר... עכשיו, זה לא כמו בציבור החרדי שקבוע בזה, יש ציבור שהולך רק לתפילות מסוימות, רק בחגים מסוימים. ימי קורונה, האם מדינת ישראל, הממשלה, אולי נציגי ש"ס, אולי בכלל גם הליכוד וכולי, נערכים לדבר הזה שיהיה ציבור גדול בימים האלה שיצאו להתפלל? אני חושב שהפגישה של ראשי הסיעות החרדיות אתמול עם שר הבריאות היא לא רק בגלל תשעה באב. רצף האירועים שיהיה לנו, תשעה באב, חודש אלול, סליחות, ראש השנה, כיפור, עומד לנגד עיניים. עמד לנגד עינינו, עומד לנגד עיניים. מה שיקבע לגבי תשעה באב, מה שהפגישה הייתה שצריך לקחת את האוכלוסיות האלה, את התקופות האלה, בפרמטר אחר. ושר הבריאות הבטיח לייצר איזה נוסחה כלשהי שתהיה בטוחה מצד אחד, מצד שני, תאפשר את הקיום שזה. כיהודי דתי, אני אומר לך, אני מסתכל ואני אומר, מלא תשעה באב נצטרך להתחלק לקבוצות, אין הרבה יודעים את הקינות, צריך... מה יהיה ביום כיפור? מה יהיה ראש השנה? מה יהיה סליחות? מה יהיה כיפור? ואנחנו שואלים את השאלות האלה. ויש ציבור שזה הקשר היחיד כל השנה, זה חשוב להם. ציבור המסורתי, אני חושבת שזה מבחינת האוכלוסייה האחוז הגבוה ביותר. תקשיב, זה מה שאני אומר, זה לא רק הציבור החרדי, ואני חי באזור לא חרדי. אני רואה מי בא להתפלל בבתי הכנסת יום-יום, בבקרים, בערבים וזה. זה עמך ישראל שהוא לא מטויה כדתי, הוא לא נראה כדתי. אני קורא להם הכיפות השקופות. הם קיימים בהמוניהם והם דואגים. זה הקשר היחיד שמחזיק אותם עם המסורת. לקחנו להם את זה. מזל שעוד אפשר להתפלל בחוץ. כן. מישהו היה צריך לשים את זה על השולחן. טוב, לסיום, התייחסות שלך לגבי הפיצוי לזוגות צעירים, מישהו בוטלה להם החתונה? אני חושב ש... ההחלטה שקיבלנו היום בוועדת הכלכלה היא החלטה חשובה להקים שולחן עגול. לקיים שולחן עגול שיהיו שותפים לו גם בעלי האולמות, גם הזוגות הצעירים, נציג האוצר, נציג משרד הכלכלה, כדי להביא מתווה. זה לא שני צדדים למאבק. כולם נפגעו מהקורונה, וצריך לייצר פה איזה מתווה שהאוצר יהיה שותף לו, שיקשור את כל הקצוות, יביא מתווה סביר, שפוי, אסור. שהאזרח, הצרכן, האזרח הקטן יהיה חברת האשראי, לא של הממשלה, לא של העסקים. יעקב מרגי ש"ס, תודה רבה על הרעיון הזה. תודה רבה. תודה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות ואנחנו מיד חוזרים. עברנו זמן כנסת, כאן ממשכן הכנסת, גיל ביילין. אתה מצטרף אלינו שוב, מה העניינים? אני עוד ככה בשוק. תן קצת תגובות. ממה אתה בשוק? אני בשוק מהרעיון עם סמוטריץ'. למה? ממה אתה אני... מופתע? כל פעם אני מצליח להיות מופתע מחדש ממנו. אני מבין שאנחנו בדרך ללבנון, בדרך לעזה, בדרך לכל מיני מקומות.
בשביל להשיג איזה גאולה וביטחון, כי כשהיינו שם לא היה ביטחון. בוא נדבר על התוכנית, בסדר? אמרנו שזו תוכנית יחצנית, אז בוא נעמיק עוד קצת. כל הסיפור של צפון השומרון, זה שיחה של קונדוליסה רייס עם אנשיו של שרון, לא משנה אפשר להגיד וייסגלס ואחרים, שאמרו ככה, תראו, אם אתם תפנו מעזה, ואני לא מצטטת, אבל זה היה רוח הדברים, אם תפנו מעזה, אנחנו צריכים לראות מחויבות מסוימת לגבי, הם קראו לזה אגדה, כן, יהודה ושומרון, כדי שנהיה בטוחים שאתם לא מתכוונים עכשיו להשתלט על יהודה ושומרון, כדי שכאילו הפינוי מעזה לא יהיה השתלטות על יהודה ושומרון. אמרו לה, את יודעת מה? תקחי. שמו לה כמה חלופות. הייתה חלופה שהיא הרבה יותר גדולה ממה שפונה ארבעה יישובים בצפון השומרון. אמרו, הרשות הפלסטין אמרו, יהיה לנו קשה להתמודד עם כל זה, בוא נתחיל בקטן. וככה פונו ארבעה יישובים, צפון השומרון. זה סיפור, אני מביא לך את הסיפור הזה, גם קראתי אותו בסוף השבוע במוסף בידיעות, זה גם עוד היה קריש חזוני במקור ראשון כותבת על זה. ככה זה נעשה, ככה צפון השומרון נעשה. אז בעניין הזה שבצלל אומר, חברת כנסת מוטריץ' אומר, נחזור לצפון השומרון, תחזרו לצפון השומרון. מה שאני שמעתי שגם צריך לחזור לכל מקום שפינינו, גם על עזה הוא דיבר ספציפית, כל מקום שפינינו, היה שם ביטחון, הוא אמר, כל זמן שהיינו שם. עכשיו, באמת, באמת, היינו 18 שנה בלבנון, ביטחון זה הדבר האחרון שהיה שם, יש את הסרטים הדוקומנטריים שיצאו עכשיו, כי זה היה זה, לא היה מושג למפקדים מה הם עושים שם, לא היה מושג לחיילים מה הם עושים שם. להיכנס לאנשהו זה יופי, בהתחלה אפילו זרקו עליהם אורז ופרחים וסוכריות. אחרי שהם היו שם שנה, שנתיים, חמש, אולי בהתחלה היה איזה ניסיון לעשות סדר, פתאום נכנסו לאיזה קונספציה שאנחנו שם, וכשאנחנו שם, בעזה, בלבנון, אז נשארים שם, כי מה נצא? מה סמוטריץ' יגיד אם נצא? אז נשארים, וככה נהרגים החיילים שלנו אחד אחרי השני, ואני ערכתי את החדשות בתקופות הקשות האלה, גם של החיילים שנהרגו כל יום בעזה, וכל פעם קיבלנו למערכת את השמות, וכל השידורים שלנו, שידורים מיוחדים, וכל החדשות נפתחו בשמות שנהרגו, ביטחון לא היה שם. אז אם לסמוטריץ' יש איזשהו רצון לנסוע לשם, להכניס את הצבא שלנו לשם, אני מאוד מאוד מודאג. קודם כל, צריך לטפל בביטחון. העניין הזה של התיישבות במקום מסוים, אין ספק, היום זה הפך לקנים של חמאס. אז אתה שואל מה העדיפות, אם יהיו שם תושבים, אזרחים ישראלים, או קנים של חמאס. אני מעדיפה שיהיו שם אזרחים ישראלים. אגב, הקנים של החמאס שם, שביבי מסתדר איתם, לזכותו אני אומר, הוא מסתדר איתם בסדר, כי כל פעם בשביל לעצור את הסבבים, בסוף יש איזשהו מסע ומתן, נכון? זה לא בא מאלוהים העצירה של הסבבים האלה, זה כן, אבל באמצעות מי שסוגר אותם. ברור שזה מתנהל. זאת אומרת שדווקא ביבי יודע לדבר עם החמאס, ולזכותו אני אומר, שאם הוא באמת היה רוצה לעשות איזשהו מהלך, הוא לא היה צריך להכניס עכשיו גדודים של חיילים לשם, כמו שסמוטריץ' רוצה, אני שמעתי. באמת הוא יכול, יש לו ממשלה גדולה, יש לו ממשלה חזקה, ברגע שהוא ילך על איזשהו מהלך של ביטחון ושקט לאזור, לא סיפוח ודברים כאלה שזה גימיקים תקשורתיים, והוא לא עשה. אני רוצה לשאול אותך. הוא יכול דווקא לנצל את זה, רגע. דיברת ביטחוני, כן. ולא עכשיו איזה מנהיג שמאלני שתגידי, מה פתאום הוא לא יודע לעשות. אני אומר שביבי הוא זה שצריך לקחת את הדגל הביטחוני לידיים עכשיו. טוב, דיברת ביטחוני. נחלת אבות, כל האמירות האלה, לא מדבר אליך, כל האזורים האלה, אנחנו רואים אותם, קראנו פרשת דברים בסוף שבוע האחרון, אנחנו רואים אותם, ככה, אתה הולך במקומות האלה, זה כמו ללכת בנתיבים של פסוקים בתנך. זה מדבר אליי מאוד, את תתפלי? לא מתפלה. זה מדבר אליי מאוד. אני ראיתי את מה שהרגישו המתנחלים הראשונים שעלו לקרקע באמצע שנות ה-70, זו הייתה תחושה מבחינתם שהם חוזרים, זה לא פוליטיקה, זה לא ימין, זה לא שמאל, זה לחזור למקומות הדתיים, זה לגעת קצת בתורה, לגעת במה ש... כן. איפה שהם חונכו וגדלו וכל הערכים האלה, זה בכלל לא פוליטיקה. אגב, זה מסביר את המהלכים הפוליטיים מאוד, כי כן. אם יש שמאלנים שאומרים, רצח רבין זה ימנים הרגו אותו, זה לא עניין של שם. חלילה. זה לא שם בכלל. טוב. לכן אני אומר, לפנות, אסור לפנות מהשטח. אגב, בצבא,
בסיס האם שלי היה בקדום. כן. כל ההבטחת יישובים וכל הדברים שעשיתי, זה הקדומים, זה הקדומים צפון. אני הגנתי עליהם, והם בסופי שבוע הזמינו אותנו, את כל החיילים לארוחות. אני רוצה לעבור לעניין הכלכלי. אנחנו נדבר גם על העדכון, נתת לי עדכון במהלך הפסקת הפרסומות, דברים שדיברנו בתחילת השידור. שכבר קרו, כבר קרו פה במליאה מאחורינו. הם רואים ערוץ 20 ומתקתקים. תכף נדבר גם, ניתן את הקרדיטים. וגם שאלה שקיבלתי מצופה בבית, שאני רוצה לענות לה. בוא נראה קודם כל קטע מוועדת כספים, גם מיקי זוהר מדבר, יושב ראש הקואליציה, וגם אימות בין חבר כנסת של ישראל ביתנו, אליס קושניר, לבין חבר כנסת קארי מהליכוד. בואו נראה. טוב. טוב, יש לנו בעיה צאונד קטנה, אז אנחנו נמשיך. אז סיפרתי, תיארתי, חבר כנסת יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר הסביר על אותם מענקים שמתקבלים, כפי שאמרנו בתחילת הדברים, ואימות, יצרי, בוא נקרא לו ככה, בין חבר כנסת אלכס קושניר מישראל ביתנו, לבין חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, על אותם מענקים, שאל אותו אלכס קושניר מה קורה עם החיילים המשוחררים, ואמר לו, אני לא מצטטת, כן, זה ארוך הדברים, קרי דיבר על כך שלא אכפת לו ממשפחות מרובות ילדים, ומה מפריע לך שהם יקבלו כסף וכולי, זה אלה הדברים, ואנחנו מקבלים עדכון ממש מהחצי שעה האחרונה, 500 ש"ח ינתנו לחיילים משוחררים, תוספת כמובן, ו-4,000 לחיילים בודדים משוחררים. בשנה הראשונה ניתן לשחרורם. ניתן את הקרדיט לעודד פורר ואלכס קושניר על הדבר הזה. הם נאבקו על זה בוועדת כספים וקיבלו את הכסף. דיברת על זה גם. יש צדק. יש צדק. וואו. יש צדק. כבר חשבנו שנינו כל אחד מהכיוון שלו שאין. אומרים לי בהפקה שרוצים לראות את הקטע בכל זאת, אז בואו נראה את הקטע בכל זאת. כן. הממשלה תסכים למענק של עד הילד הרביעי, כולל הילד הרביעי, בסך 500 שקל לכל ילד. על הילד החמישי, 250 שקלים לילד החמישי. גפני, כדאי שתשמע את זה. אני חוזר. הממשלה צפויה להסכים לתקציב הקודם שהיה ואושר כבר. בנוסף לזה, על הילד הרביעי, תוספת של 500 שקלים. על הילד החמישי, תוספת של 250 שקלים. על הילד השישי, השביעי, השמיני, התשיעי והעשירי, תוספת של 100 שקלים בעבור כל ילד. זה מה שהממשלה... עוד פעם, תחזור. יגיע החוק, אז נחזור. זה מה שהממשלה צפויה להסכים. מה שגפני סיפר לנו בלילה. חברים, עכשיו... נפלת על השכל היום? לא, התקשרתי, אמרת לי שהכל בסדר. חברים, אני לא מסכים לזה. אני חושב שזו החלטה מבורכת. לא מסכים לזה, נו. אני חושב שזה טוב שאנחנו מטיבים עם האזרחים תוך כדי המשבר הלא פשוט הזה של משבר הקורונה. אוקיי. והיוזמה הזו, בין אם זה הגיע מצידו של גפני או מצידו של ראש הממשלה או של שר האוצר, או של טיבי. רבותיי, למה הדיבורים פה? או של כל אחד מחברי הכנסת סדר. פה. זו יוזמה טובה, חיובית, שעוזרת לאזרחי ישראל. זה עניין החוק שדיבר. אתה קראת לי עכשיו ברשת בית אנטישמי. נכון. אז אני אספר לך. נכון מאוד. אתה נגד נגד ילדים חרדים. אתה נגד ילדים חרדים. מה כואב לך? מה כואב לך בליברמן שגם ילד חרדי יקבל 100 שקל? מה? מה כואב לכם? ואתה לא יודע כלום על אנטישמי. כל מי שלא מתפנן כמוך, אתה חושב שהוא אנטישמי. אמרתי לסרטון האנטישמי שהוצאת. אתה והסרטון האנטישמי, ואתה וליברמן, שכל דבר שיש לו ריח של חרדי, אתם לא מסוגלים להריח. די כבר עם זה. יש עליו רוויזיות, וכן יש עליו רוויזיות. מה הרווחנו בזה? פעם הבאה אתה קורא לאנטישמי, אני מגיש לך דיבה. יש לי חסינות לידיעתך. אז בסדר, תפעיל את החסינות שלך. תפסיק עם זה. אני לא צריך להפעיל, היא אוטומטית. תפסיק עם זה. ותפסיקו לצאת נגד החרדים כל הזמן. מה כואב לך? מה כואב לך שילד, ילד חרדי יקבל 100 שקל? מה כואב לכם? מה כואב לכם? קושניר, אני קורא לך לסגת חרדים. תפסיקו, אתה וליברמן כל הזמן נגד החרדים. קושניר, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה.
מי בעד? טוב, ראינו את הוויכוח, צריך להגיד, מה שהחסרתי קודם בתיאור זה שחבר הכנסת קרי אמר לחבר הכנסת קושנר, אתה קראת לי אנטישמי עכשיו ברעיון, אז אני אומרת לך שגם ליברמן אתמול התראיין, וגם חבר הכנסת יבגני סובה ישב אצלי פה בשידור, ואמר לי שהמפלגות החרדיות בכנסת, גם ש"ס, גם יהדות התורה, הם אנטי-ציוניות, או משהו כזה, אנטי-ציוניות זה היה הביטוי. בסדר, בסדר. אז זה היה הוויכוח. אני רוצה, שאני לא אשכח, צופה בבית ששאלה אותי, רונית, שצופה בנו, שאלה אותי, מה לגבי הורים גרושים? נכון? אז בדקנו את הסיפור הזה. מי שמקבל את קצבת הילדים, צריך להגיד, יש המון שאלות לגבי המענקים האלה. צריך לעקוב, להבין מי נגד מי, מה הסיפור. אז נגיד ככה, לגבי הורים גרושים, הלכתי ובדקתי גם עם ארץ צדוק, שהוא הפרשן שלנו בערוץ 20. מי שמקבל את קצבת הילדים, זה עובר לחשבון שלו, מה שמדובר על הכסף שהוא לילדים, מה שנקרא. וכל הורה בנפרד מקבל את ה-750 כמו רווק. זה לגבי הורים גרושים, אז שאלו, עברנו, זה חשוב. השיח הזה בוועדת כספים... כן, זה עוד פעם מחזיר אותנו לתאריך שלנו. תשמעי, זה קצת מזכיר לי את פרשת השבוע. פרשת השבוע, הרי כל פעם נופלת בול על הסיטואציה, נכון? לא משנה מה יש באותו שבוע, פרשת השבוע תמיד עוסקת בדברים שעל סדר היום, כן, איכשהו. כן. במנהיגות, בזה, בעם, בהתנהגות שלהם, תמיד איכשהו זה נורא אקטואלי לזה. ונראה לי שהפעם, תשעה באב, מגיע בעיתוי מה זה מדויק, ואני כל כך מקווה שבאמת עכשיו אנחנו שומעים פה את כל הצעקות ואת כל ההתבטאויות, גם היום בצהריים. אחרי תשעה באב, הכל צריך להירגע, כמו הים, שהכל צריך להירגע אחרי תשעה באב. אז אני ממש ממש מאחל לנו את זה, כי אנחנו באמת הולכים למקום לא טוב, אנחנו באמת הולכים, אני לא אוהב להפחיד ממלחמות אחים ודברים כאלה, אבל באמת, אני גם רואה את ההפגנות, ובחלק מההפגנות אני מצדד, בטח בהפגנות על הנושא הכלכלי, שזה באמת, זה אנשים מאיזשהו מעמד מסוים, זה אנשים שעובדים קשה בשביל עצמם, והם יוצאים לרחובות כי אין להם. תראה, כמה אלפים האלה שאנחנו רואים, אני לא מדברת על המחאה הגדולה לפני שבועיים של העצמאים, אני מסכימה איתך ש... וגם, בוא, אנחנו לא... יש סביבי, המשפחה שלי, החברים שלי, אני רואה עצמאים שקשה להם, שמתמודדים, חלקם לצערנו קורסים. זה קיים בכל מקום. ראיתי את המחאות, ולפני שבועיים באמת אני יכולה להגיד לך שזה היה באמת עצמאים. יש איזושהי, ואני אומרת לך, נגרם עוול לאותם עצמאים ואותם מפגינים שלא רוצים את הדרך של האלימות, ולא באים להפגין כי רק לא ביבי, ולא באים להגיד, אנחנו רוצים להפיל את הדיקטטור, ואנחנו, ואני לא רוצה לדבר איתך על אמירות של הסתה, של נרצח, וכל האמירות האלה, ובוגד. ובסופו של דבר, לדעתי, אותם מפגינים, מי שאלים, ומי שעם הקריאות המסיתות, ומי שיוצר אנרכיה מסוימת, ומי שתוקף שוטרים, הוא גורם עוול גדול, גדול, גדול לאותם מפגינים שלא רוצים את זה. ובסוף הם השתלטו על ההפגנות. וזו הטעות, אגב, של השמאל הרדיקלי להערכתי, בעניין הזה. של הרדיקלים. כן. של הרדיקלים. בטח. כי בסוף, הרי באמת הצליחו להוציא המון אנשים לרחובות, הם כל הזמן יש הפגנות. כן. שבוע שעבר הייתי איתך פה בשידור, התקשרו אליי מהמשטרה, להגיד שאני חונה במקום שהתחילה שם הפגנה וסערה, שאני אבוא להזיז את האוטו. הייתי פה ככה, ישבנו, ובמקרה עניתי. אמרתי, אני לא יכול, אני בשידור, אמרו, תבוא, עכשיו יהרסו לך את האוטו, בסוף לא הרסו את האוטו, הכל היה בסדר, אבל באמת, בכל מקום שאתה חונה את האוטו, יש שם הפגנה בזמן האחרון, וזה יפה. לא, פה גם ירושלים. ירושלים. אבל הבעיה של ההפגנות האלה זה שברגע שזה יוצא מפוס, זה הפגנה לשם הפגנה, ואז אין הישגים להפגנות, וזאת הבעיה. עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד משהו על התקשורת הישראלית, כי אנחנו תמיד מדברים על התקשורת. תראה, לפני שבועיים היו מחאות מאוד אלימות, זה התחיל לפני שבועיים, ושוב, אני אף פעם לא מכלילה את כולם, ותמיד אני אומרת שההפגנה צריכה להתקיים כך בדמוקרטיה, עד האלימות. ואני לוקחת חלק בהמון הפגנות במהלך השנים, לא בתקופת הקורונה, אני שומרת על עצמי ועל המשפחה שלי, אבל לא בתקופת קורונה לקחתי חלק בהמון מחאות, ותמיד, תמיד, תמיד הייתי חרדה לדבר הזה שלא יהיה איזה אקט אלים. כי אני... כל השיח שלנו במהלך השנים, שאלימות זה הגבול, זה הקו האדום, ואנחנו לא נעבור אותו בשום אופן. ואז החלה אלימות במחל לפני שבועיים, זה כלל תקיפת שוטר באלימות מאוד קשה, שני שברים ברגל, סוג של לינץ' עשו עליו, הוא גם מעיד על כך אחר כך, אגב, יש סרטון ואין עצורים בתקיפה הזו.
ולזרוק ביצים על שוטרים, ולדחוף את, את השערים האלה, את הגידור, ותקיפה של צלם, ותקיפה של עיתונאי, ועוד, ושבירת זגוגיות בחנויות בירושלים ועוד. ובאותה מחאות, וראיתי את הסיקור התקשורתי, וכמובן שאנחנו, לא יודעת, מה שראיתי עיתונאי הימין לפחות, השמיעו את הזעקה ואמרו, חבר'ה, זה מסוכן. וגם הכותרות, אם אתה זוכר, נעלה על הבסטיליה, המהפכה הצרפתית. כן, ב-14 ליולי. נעלה עם לפידים בוערים, הכל נאמר, כן? תבואו עם שכפצי ולפידים בוערים לבלפור, הכל נאמר. קריאה לאלימות, אחד ממובילי דעת הקהל בשמאל גם כתב, נעשה פה מדורה גדולה, בטוויטר. הדברים נאמרו ומסוכנים מאוד, וזעקנו ואמרנו זה מסוכן, וראיתי את הסיקור התקשורתי, ובסיקור התקשורתי אז ראיתי כל מיני כתבים שאומרים, יש פה גרעין קשה, יש פה כמה אלימים, זה לא כולם, לא צריך להכליל, ועושים... הייתה סוג של רומנטיזציה כזאת לאלימות, ואתמול אני יושבת בפאנל, לא משנה באיזה ערוץ, ישבתי בפאנל פוליטי, וכמובן שאני ימין ולידי עוד כמה שמאל, כי זה אף פעם לא מאוזן, ואומרים לי, לפמיליה, לפמיליה, לפמיליה. אמרתי להם, חבר'ה, איפה הייתם? איפה הייתם במחאות לפני שבועיים האלימות? נזכרתם כשלה פמיליה הגיעה? וצריך להגיד, גם לא כל הפמיליה אלימים. בסדר, יש אלימות, אני לא מכחישה שיש אלימות, כמובן, מימין ומשמאל, אבל איפה הייתם בכל הקרנבל הזה לפני שבועיים, הקרנבל האלים הזה? פתאום נזכרתם? פתאום באתם? פתאום אתם אומרים לפמיליה? פתאום אתם אומרים, ריססו בגז פלפל באיזשהו מקום? נכון, ריססו. כי כשאתה נותן לגיטימציה, וגם הכחשת אלימות היא לגיטימציה, וגם... אז אתה... יש מטוטלת, והמטוטלת תזוז בסוף. אבל אני לא חושב שהתקשורת אני לא חושב שהתקשורת מתייחסת רק לצד אחד. עובדה שיש במוצאי שבת עכשיו שידורים לתוך הלילה, אפשר לעשות ממש צפיות לתוך השעות הקטנות, כן. כי באמת מסקרים את זה, באמת יש מצלמות בכל מקום, כולם מצוידים היום במצלמות ובטלפונים, נכון. אז באמת זה all over, אנחנו רואים את זה ורואים את זה בטלוויזיה ורואים את זה ברשתות החברתיות. טוב. יש סיקור, עדיין הסיפור של האלימות זה הסיפור הבעייתי, וזה מה שאני חושש שיתקע את כל המחאה הגדולה טוב, הזאת בסוף. טוב, מתאים לך פרסומות? הם צריכים להתפרנס. פרסומות. חזרנו זמן כנסת, גיל, כן, בוא ככה נסיים תת באב, מחר צריך להגיד אני לא אשדר את התוכנית הזאת, אז גם שהצופים ידעו, וגם נגיד כמה מילים על תשעה באב. רצינו קודם כל להגיד כן, משהו... כן, יש עדכון שבשבע כן, ורבע רוני גמזו יציג את התוכנית למיגור הקורונה, אגב קוראים לזה מגן ישראל, אתמול גם הבטיחו לנו אגב איזו צפייה משפחתית משותפת בערב, בסוף זה היה ככה קצת מוזר, כי... חזרו על חדשות מ-4 בשעה 9 בערב. לא, כי בגלל האירוע הביטחוני, היה מסיבת עיתונאים מתוכננת, ובגלל האירוע הביטחוני נדחה. אז הם מיירו לגזור קופון, השניים, הנץ וגנץ, תרתי משמע, והלכו הביתה, אמרתי. כן, אז עדכון היום, גמזו יראה את התוכנית שלו, הוא אמר בסוף השבוע, סטארט-אפ ישראלי יהיה פה בלי סגר, בוא נראה מה הדברים שיהיו. טוב, תשעה באב. תשעה באב. נו, אז תן לי ככה אמירה של אחדות, אתה יודע, דיברנו הפגנות, אלימות וכו', צריך להגיד, אתה, העמדות שלך יותר שמאל, אני יותר ימין, אנחנו משדרים ביחד, דווקא מצליחים איכשהו. כן, האמת שכן, האמת שכן, אני לא יודע, אני ימני בעקבות המפגשים, או את נעשית שמאלנית רחמנה לצלן. לי אין סיכוי להיות שמאלנית, אבל באמת, אתה יודע, אנחנו, אני אגיד לך, למשל, מחר אני צריכה להנחות איזה אירוע שהוא, כמובן, כל בהתנדבות, שהוא בדיוק על הדבר הזה, על האמירה של אחדות, דווקא בתקופת הקורונה, כלומר, דווקא שאנחנו בכל אחד לבד, כל אחד בבידוד, ואנחנו צריכים ליצור פה אחדות, וצריך להגיד גם שהדאגה הגדולה ביותר, כמובן, כלכלי, בריאותי, הכל, אבל הדאגה הגדולה ביותר בתקופה הזו, זה לקשישים, זה למבוגרים, שעם כל האירוע הזה שנפל עלינו, הם גם צריכים באמת לשמור על עצמם כמבוצעת סיכון, והם יותר מסתגרים, ומספיק קשה בגיל כזה, אז גם זה קורה. ואיך אנחנו יוצרים בתקופה הזאת של שצריך להיות בהפרדה דווקא את האחדות, ואיזה טוב גם יכול לצאת מזה? תראי, קודם כל, באמת אני מרגיש, תמיד יש לאן להידרדר, אבל הגענו לאיזשהו שיא. באמת אני מרגיש שהגענו לאיזשהו שיא, גם מה שקורה ברחובות, גם התחושה הכללית, גם זה שדיברנו... אגב, אני חושבת שבתקופת ההתנתקות, הגירוש היה פה יותר גרוע, ואני חושבת שבתקופת הפיגועים היה פה עוד יותר גרוע.
זה נכון, אבל, היו דברים שהציתו. כן. היו דברים שהציתו, למשל ההתנתקות. זה באמת היה יהודים נגד יהודים, זה היה חיילים נגד המתיישבים ששם, זה באמת היה נורא. עכשיו, אין איזה משהו באמת שאמור לקרוע אותנו, להפך. עכשיו זה האחדות והקורונה הזאת שצריכה לאחד אותנו, ובמקום זה אנחנו הולכים לרחובות ומרביצים אחד לשני. יש פה מחנה פוליטי שמרגיש שעבדו עליו, לקחו לו את הקולות. מחנה פוליטי זה דבר אחד. נכון, ויש פה איזשהו ניסיון, רצון להחליף שלטון, ולא הולך, זו האמת, אני לא עכשיו בעד נגד, זו האמת, הם רוצים להחליף שלטון ולא הולך להם. אבל 40 ומשהו שנים לא הולך להם, אז זה לא שעכשיו פתאום זה... אני חושב שבאמת צריך לנצל את זה, זה משבר, אבל צריך לקחת את זה כהזדמנות, כמו בקטע הכלכלי לגמרי. זאת אומרת, עכשיו, כמו שאמיר פרץ הציג בימים האחרונים, בדיוק בדרך לפה קראתי את זה, הציג תוכנית, איך הופכים את מה שקרה עכשיו לאיזה בוסטר, לעשות הסבות של האנשים הצעירים שאין להם עכשיו עבודה, למקום הדיגיטלי יותר. זאת אומרת, לקחת את המשבר ולצאת ממנו כהזדמנות. אותו דבר בנושא החברתי. לא יכול להיות שמתוך הערבות ההדדית שרק דיברנו עליה, אנחנו הולכים ומדרדרים ורוצים פה להרוג אחד את השני. אני רוצה להגיד לך איזו אמירה, ואני לא באה באשמות, אנחנו רוצים שיח של אחדות, ואני מרגישה שאני מאשימה, אבל בכל זאת אני רוצה לשאול. אם אנחנו, תראה, הרי הפגנות לא צריך להיות דבר שהוא מפלג. זו זכות דמוקרטית וצריך להתנהל, אבל אם אנחנו מתאחד בעניין הזה משמאל וימין, ונגיד, אין אלימות, אין הסתה, היועץ המשפטי צריך לטפל בזה, משטרת ישראל צריכה לטפל בזה, אפילו באמירות שאתמול הקראתי את כל האמירות, היום אני לא רוצה לחזור עליהן, נגד ראש הממשלה ומשפחתו, וגם נגד פוליטיקאים אחרים, ברשת, נהרוג אותו, נשחוט אותו, נוריד את ראשו, כל האמירות הקשות האלה. אם יטפלו באלימות, נוכל גם לקרב לבבות עם האנשים, עם הקול השפוי, עם אלה שלא רוצים את האלימות, עם הנורמטיבים. ואת זה אני לא רואה שמגיע במקרה הזה דווקא משמאל, כי כמובן שההפגנות הן נגד הימין או נגד ראש הממשלה. ההפגנות הן מצד אחד עכשיו, ולכן הקיצוניים הם אלה שנותנים את הטון בהם, כן. ואז מכתזיות, ואז כן. אנחנו רואים את התמונות, כן. והכל רע. בטח שצריך לטפל, אבל הטיפול פה הוא מאוד מאוד בעתי, אני לא מקנה במי שצריך לטפל, כי לשלוח מכתזית, ואני במקרה מכיר מה זה עוצמה של מכתזית, זה דבר מאוד בעייתי, ולתת את השפריץ הזה, ההחלטה לתת את השפריץ, זה גם דבר קשה מאוד. ולא לעשות את זה, ולתת לכל הקיצונים עם האלימות שלהם להשתלט ברחובות, זה גם בעייתי. זאת אומרת, באמת צריך לטפל בזה, אם אפשר בפינצטה. טוב. גיל בלין, תודה שליווית את השידור הזה. תודה לך. אנחנו כאן בזמן הכנסת, כמובן ממשכן הכנסת, מחר ערב תשעה באב. מקווים שנהנתם לצפות בנו, ושיהיה לכם המשך ערב נעים.